בן אדם, הוא ענה והוא אומר אני 0 מבחוץ, וחושב שהוא 10 מבפנים, הוא שקרן. בן אדם שחושב שהוא 0 מבפנים ואומר שהוא 10 מבחוץ, הוא גם שקרן. בן אדם שאומר שהוא 10 וחושב שהוא 10, הוא גאוותן. ובן אדם שחושב שהוא 0 ואומר שהוא 0, הוא שפל. אז מה זה ענווה? היה תקופה שהייתי משקיע במניות, הייתי סוחר כל בוקר, הייתי קם, סוחר במניות, והייתי רואה איך התיק השקעות שלי יורד ועולה לפי זה. ספירת היסוד שלי. ממש. מצחיק כי אתה אומר, כאילו, אתה יודע, אני נופל ואני אומר, וואו, איזה כאילו, אני פותח. מה העניינים? אחלה. איזה התרגשות. יואו, אחי, קודם כל מזל טוב. תודה רבה. פודקאסט ראשון, איזה כיף. מתרגש, כן, האמת שמתרגש. בוא'נה, להרכיב את הדבר הזה, זה עבודה. תשמע, עשית פה עבודה של סטודיו, ממש, איזה יופי. הכל נראה פגז, יש אווירה, כן. כאילו, וואו, אני מרגיש שאני יכול לשבת פה לדבר איתך איזה שבוע רצוף. איזה כיף. טוב, אחלה, מצוין. שמע, תגיד לי תכלס, מה גרם לך לרצות לעשות את הדבר הזה, את הפודקאסט הזה? מה המניע? שאלה טובה. אני חושב שקודם כל, הפודקאסט שעוד אני, אתה יודע, זה משהו שהוא כזה תוך כדי התפתחות, אני אבין יותר ואני אחדד יותר, פיינטיונינג יותר, אבל הפוש, אתה יודע, היה לי שיחות עם חברים לפני 3, 4, 5 שנים, אני אומר לו, תשמע, זה שיחה, סתם בטלפון, או שיחה כזה ככה בסלון, של, אתה יודע, שיחה של, אני אומר, בוא'נה, איזה עומקים ואיזה גילויים, ואני אומר לו, תקשיב, איך הדבר הזה לא מוקלט? איך השיחה הזאת לא מוקלט? אני בטוח שיש את זה למיליון אנשים. וכל הזמן היו מדברים, בוא נעשה, אתה צריך לעשות פודקאסט, צריך לעשות פודקאסט. הייתי, אתה יודע, פעם לפני איזה 10 שנים, בטיול באוסטרליה, וכל פעם שכאילו הייתי בכל מיני מקומות, אמרו לי, אתה חייב לנסוע לאיזה מקום ספציפית באוסטרליה. בסוף הייתי במקום הזה, והבנתי למה אמרו לי את זה. כאילו, זרחתי שם. אז היה הרבה הכוונות מבחוץ, ואני כאילו מרגיש שגם בתהליך שלי בחזרה בתשובה, שאני לא בא מהעולם הדתי, ופתאום אני בלוס אנג'לס, מתחיל להתקרב, תמיד רוחני וכאלה, אבל הכי רחוק מהדת, ושרימסים, וכאילו, אתה יודע, אופן... כן, אני גם הייתי שם. כן, כן. אז אני חושב שגם התהליך תשובה הזה, זה משהו מעניין בקטע של התפתחות אישית ולחיים טובים יותר. אז חלק מהאורחים, אני רוצה לדעת, אם זה בעלי תשובה, אם זה רבנים, אם זה שאלות מסוימות על הדת. לא הכל סגור אצלי, זה יהיה ככה לכל החיים, אני מאמין, כן? זה טוב שיש שאלות. אבל להעביר את ההתפתחות הזה, אני חושב שיש הרבה אנשים שלי אישית בחיים זה עשה כל כך טוב, אני לא אפילו קורא לזה דת, פשוט למצוא את המשמעות, הפרקטיס המסוים הזה, הלמידה, כאילו היה שנים שלמות שזה רק למידה. לא הייתי עושה כאילו שום פרקטיס. ברכות השחר. תפילין, שזה, אתה יודע, כזה, זה מאסט כזה, אבל לא מתפלל, לא שומר שבת, לא עושה דברים כאלה. וכל פעם שהיה איזה סטפ בדרך, תמיד זה היה עושה לי מאוד מאוד טוב. שמע, קודם כל זה דבר מדהים, דבר יפה, לעשות משהו שהוא כאילו מחוץ אליך, זאת אומרת, למען האנשים, למען שאנשים גם יחוו את ההרגשה הזאת של להיות מחובר לעצמך. כי בעצם זה מה שתשובה היא. תשובה תשובה היי, זה ראשי תיבות, כאילו תשובה היי, מה זה ההיי? זה הנשמה האלוקית שמתעוררת בתוך הבן אדם. וואו, יפה. אז כשאתה בעצם עושה משהו שיכול לעזור לאנשים, לעורר להתחבר לעצמם בעצם, תכלס, זה להתחבר לעצמך. ברגע שאתה מתחבר למי שאתה באמת, הרי העולם בעצם הוא די מסתיר לנו לא רק את הבורא, אלא הוא בכוונה מנסה לתת לנו לחשוב שזהו, שזה מה שיש. זאת אומרת, אתה תעבוד, אתה תשלם שכירויות, אתה
תשלם מיסים באיזשהו שלב, וזהו, וזה מה שיש. ואז אתה בגיל 70, 80, 90, אתה תגיד ביי ביי, ולהתראות. והיהדות אומרת לא. זאת אומרת לא, מה פתאום? אתה פה בשביל מטרה, יש לך משימה שהיא משימה אלוקית, שרק אתה יכול לעשות אותה. זאת אומרת, כל אדם, כמו שלכל אדם יש טביעת אצבע מאוד ייחודית, לכל אדם יש משימה מאוד ייחודית, שאף אחד לא יכול לעשות אותה חוץ ממך. וכל החיבורים האלה שאתה מרגיש, שאתה הולך כאילו לאוסטרליה, ואתה פוגש אנשים, ואתה מתעורר לך דברים, זה דברים שכאילו הבורא מדבר איתך בכל מיני סימנים, ממש. כדי לחבר אותך למשימה שלך. ממש. ממש. אני חושב הקולינג, נקרא לזה, הקולינג הזה, כן. בפרשה הקודמת, מאוד, היה לי איזה חיבור מאוד, אתה יודע, עם יעקב ועשו, וכל הקולינג הזה שהיה לו הרבה אחריות, והשבטים, וזה גם משהו, אתה יודע, שלומדים קבלה ולומדים קצת סוד ועומק, אתה מבין שזה כוחות בנפש, זה תפארת, זה חסד, זה האיזונים האלה, והוא היה מאוזן, הוא היה קו באמצעותה, כאילו, אתה יודע, כמו התורה, זה הקו האמצעי בין החסד לגבורה, שהוא רק ממנו יכול לצאת את הדבר הזה. והקולינג הזה שהיה לו, זה משהו שאני חושב שאנחנו מתחמקים ממנו הרבה פעמים. טוב, זה תכף. בוא נעשה, קודם נגיע לאיזו סיטואציה, ואז נעשה את זה. ושמתי לב שכאילו עובר עוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה. קודם כל אני חושב שיש הרבה שנים שזה חיפוש. כן, צריך לעבור, יש תהליך. יש תהליך, זה לא בא ביום אחד. כן, חוץ ממשהו רוחני, בכללי חיפוש של כאילו, כמו שאתה אומר, מה הצבע שלי, מה אני בא לבטא פה, מה יש שולח, יש שליח, מה אני בא כאילו, מה אני יכול לתרום? כן, מה המניע של כל הדבר? בעצם תראה, זה פשוט, כאילו, אם אתה חושב על זה, יש לך לוק מסוים, יש לך גיפטס מסוים, יש לך הבנות מסוימות, תובנות מסוימות, שהם ניתנו לך כדי שתתחבר למשימה שלך. זאת אומרת, תתחבר לקולינג הזה שיש לך, אתה מבין? והעניין הוא זה ללכת על זה. אתה יודע, הרבה אנשים כאילו... וזה מפחיד. כן, זה מפחיד מאוד, כי אתה אומר, מה יהיה, אם אני אחשל, מה אם זה לא יצליח, אבל כל זה אשליה, כל זה נויז. נכון. אני חושב שיש פחד אפילו הפוך, גם מההצלחה. מה אם אני אצליח? כאילו, מה יקרה? מה אז? רגע, אני כאילו... אז תשפיע יותר. ממש. אז תיתן יותר צדקות, תעזור ליותר אנשים. אתה מבין? זה העניין. אם אתה יודע, בקבלה יש את הקונספט של הרצון לקבל. אתה יודע שיש רצון לקבל, כאילו אנחנו בני אדם, אנחנו רוצים לקבל משהו. אבל הרצון לקבל מתחלק בעצם לשניים. הרצון לקבל לעצמו בלבד, והרצון לקבל על מנת להשפיע. כן. אתה מבין שזה שני עולמות נפרדים. הרצון לקבל לעצמו בלבד, זה ראשי תיבות, רשע, רצון של עצמו. זאת אומרת, אדם שיש לו רצון של עצמו, שהוא רוצה רק בשביל עצמו, אגואיסטי, אנוכי, רק כדי לקדם את עצמו ואת אז זה יוצר קצר. אבל אדם שיש לו רצון לקבל על מנת להשפיע, הוא מתחבר בעצם לבורא עולם. הוא הופך להיות צינור של בורא עולם. וזה הקבלה האמיתית. אתה מבין? הקבלה האמיתית שאתה אומר, אני רוצה לעשות את הפודקאסט הזה, ואני רוצה שהפודקאסט יצליח, ואני רוצה שהפודקאסט יתפוצץ, ולי יש הרגשה שזה כן יכול לקרות. ואני לא רואה סיבה שלא. אתה מבין? זה עניין של פשוט, כשזה בא מהמקום הנכון, אז אתה בעצם לא עושה שום דבר. אתה יודע, יש גם את הקונספט של אני ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. כן. ותכלס, כשאדם חושב בצורה כזאת, אני אעשה, אני זה שעושה, אני זה שמצליח, אז אתה כאילו שוכח שיש לך פה שותף, יש לך פה את בורא עולם, שאם אתה נותן לו לפעול דרכך, אז הוא זה שמצליח. כן. אתה מבין? וכשאתה רוצה באמת לבוא בקטע של מנהיגות, וזה גם מה שלומדים מיעקב אבינו. לדוגמה, יעקב אבינו, כמו שאתה מספר, היה את הקטע שהוא מצא את עצמו
במקום הכי נמוך בעולם. זאת אומרת, הוא היה לבד, כן. שוכב באיזה אתה מקום... מדבר לפני לבן? זה כשהוא נלחם עם המלאך. אוקיי. אתה יודע, ביום שהוא נלחם עם המלאך, מה קרה לו? כן. עכשיו, מי זה היה המלאך שלו? זה היה משהו בתוכו, זה היה השאדו קוראים לזה, אבל זה היה מעניין. החלק כאילו של היצר הרע שאנחנו צריכים להתגבר עליו בעצם. כן. אז הוא היה לבד, בטבע, בלי סמיכה, הוא ישן על הרצפה, כשאבן מתחת לראשו. הוא היה במקום הכי נמוך שיש. ומשם הוא הגיע לזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, 5,000 שנה אחרי זה, או whatever, 4,000 שנה אחרי זה, כן. אנחנו מדברים עליו. זאת אומרת, והוא המנהיג של העם היהודי, הוא מייצג בעצם את האיחוד של יצחק ושל אברהם ויצחק, זאת אומרת, חסד וגבורה. הוא זה שמחבר ביניהם, והוא הצליח לעשות את זה על ידי זה שהוא שבר את האגו למצב שכאילו, של ענווה טוטלית. ומהענווה הטוטלית הזאת הוא הגיע בעצם להיות המנהיג האמיתי של עם ישראל. זאת אומרת, ומפה אתה גם יודע, כשמנהיגות אמיתית, היא חייבת לבוא מתוך מקום של ענווה, שאתה מוכן אפילו ללכת בטבע ולישון על איזשהו הר בקוצים, בלי סמיכה, עם אבן מתחת לראש בתור כרית, ולהילחם ברצון הלא טוב, שזה הרצון לקבל לעצמו בלבד, כן. שזה בעצם היצר הרע, השטן, תקרא לזה איך שתקרא לזה. כן. אבל זה בעצם אותם מילים לאותו דבר. נכון. שזה איזשהו כוח שהקדוש ברוך הוא יצר, כדי שאנחנו נתגבר עליו על מנת שנוכל באמת להרוויח את מה שהוא רוצה לתת לנו. הוא אומר, אני אתן לך הכל, אני אגשים לך את כל החלומות, רק תתגבר על זה. כן. תראה לי שאתה יכול להילחם. ויעקב נתן לנו את הדוגמה הזאת, שהוא בא ואמר, אני כלום, אני שום דבר. והוא נלחם עד עלות השחר, ואז כשהוא ניצח את הרוע מבפנים, כאילו, את הרצון לקבל הלא נכון הזה, הוא בעצם הגיע לשלמות שלו. הוא הגיע לשלמות שלו, והפך להיות בעצם המנהיג של עם ישראל לדורי דורות. וגם, כמו שאתה אומר, נקודת האמצע, המחברת, המאזנת. כן. וזה שיעור גדול בשבילנו. שיעור גדול בשבילנו, כי כל מה שאנחנו רוצים לעשות, אתה יודע, גם אם לדוגמה הפודקאסט יצליח בגדול, ויהיה לך מיליוני צפיות ומיליוני עוקבים, וכשאתה תלך ברחוב יזהו אותך והכל. מידת הענווה, זה בעצם המפתח להכל. נכון. זאת אומרת, אם אתה באמת מצליח לשבור את האגו פה, כי זה יהיה המבחן הגדול. אחד הרבנים שלמדתי, לדעתי זה היה בשיעור של תומר דבורה, של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו. זה היה, הוא תקופה מסוימת היה הרב של האריזל. הוא היה בתקופה של רבי יוסף קארו, שולחן ערוך, ושלמה אלקבץ. בן אדם, כאילו... משכבו ממש. ממש. רשם דברים, כאילו, הם לא הבינו איך בזמן כזה הוא רשם, כאילו, היה איזה סיפור שהוא רשם עם שני ידיים, כתב עם שני ידיים, כאילו, לא יכול להיות הספק כזה ביד אחת, וגם עם שתי ידיים זה כאילו לא הגיוני. ותומר דבורה זה... אז אחד המידות שהוא מדבר על ענווה שמה, כי יש גם משהו שנקרא ענווה פסולה. אז כשאתה מנסה להבין ענווה, לפעמים אני לפחות במסע שלי, מצד אחד אתה אומר, רגע, צניעות וענווה, כשאתה מתחיל ללמוד, אתה אומר, אוקיי, זה שתי דברים שונים, זה שתי מילים שונות, כל מילה יש לה כמובן את המשמעות שלה בשפה שלנו, וענווה, אז הוא אמר משהו כזה, הרב שלמדתי איתו, הוא אמר, בן אדם שהוא ענב, הוא אומר, אני 0 מבחוץ, וחושב שהוא 10 מבפנים, הוא שקרן. בן אדם שחושב שהוא 0 מבפנים ואומר שהוא 10 מבחוץ, הוא גם שקרן. בן אדם שאומר שהוא 10 וחושב שהוא 10, הוא גאוותן. ובן אדם שחושב שהוא 0 ואומר שהוא 0, הוא שפל. אז מה זה ענווה? אז זה אומר, הוא נתן איזו דוגמה יפה במשל. הוא אומר, אם עכשיו אני בא ואני נותן לך
שק עם $1,000,000, ואני עומד לידך, ואנשים באים, וואי, כמה כסף יש לך, מה זה? אתה עומד לידי, אני נתתי לך את השק הזה, אתה אומר, לא, זה לא שאני מחזיק את זה, זה של אורי. אוקיי. ועובר זמן ואני הולך, ואתה אומר, לא, זה לא שלי, זה של אורי. ופתאום שנה, שנתיים, 5, 10, זה שלי. זאת אומרת, הענווה זה שקודם כל אתה 10, כי הקדוש ברוך הוא ברא אותך. אתה בריאה של הקדוש ברוך הוא. אם אני אומר על עצמי אני 0, אני חוטא לשם באיזשהו מקום. אתה מבין מה אני אומר? כן. אז כאילו, אבל זה לא שלי. הפקידו בי. אומרים גם לפני שאנחנו הולכים לישון, אני מחזיר, אני מפקיד חזרה, ואתה מפקיד שוב בעוד יום. רבה אמונתך, כאילו... אנחנו צינורות, תכלס. צינור. וכמו שאתה אומר, בדיוק זה העניין הזה גם הרבה בחב"ד, כל החסידות מדברים על זה, על העניין של הביטול. זאת אומרת, אני מדמיין את זה כמו צינור, שאם הוא סתום, אגו, אז לא עובר יותר מדי מים. אבל אם הוא פתוח, אני כלום, לא כוחי ועוצם ידי, ולא ענה המלוך, ולא הדברים האלה, המים יכולים לזרום, ורציתי להגיד לך עוד משהו על העניין הזה עם יעקב, אני חושב שגם שהוא ישן שם, והוא היה אחרי, אתה יודע, אחרי נהר יבוק, ועבר את כל העניין שם, זה ואני רואה את זה, אתה יודע, עכשיו מדברים קצת על התפתחות אישית, ועניינים דברים כאלה, שאני צריך לקחת את אמא שלי מהשדה, מ-LAX, ב-4 בבוקר, אני אקום 3 בבוקר, טיל, אין סיכוי שלו. עכשיו, אם אני ארצה להגיד, אני רוצה ללכת להתפלל בנץ, אני רוצה לקום מחר מוקדם, יש לי יום חופש, יש מצב שבשבילי, אני כאילו, בסדר, זה היום שלי, בוא נתפנק קצת במיטה. יש משהו באקאונטביליטי, שאני מחויב למשהו אחר, למישהו אחר, בגלל זה הרבה אנשים חושבים שלוקחים היום קואוץ', גם לספורט, גם קואוץ', מנטל קואוץ', דברים כאלה, אז כי הם אקאונטבול, אני לא יכול לחזב אותו, או איזו קבוצת ריצה, או איזה משהו כזה, הם כאילו, הם מחויבים לאיזה משהו. כן. בסוף הוא הולך, הוא מבסוט, לפני זה היה לו סרט, הוא לא רצה, הוא כאילו אומר, מה זה, אבל לא נעים. ואני חושב שהאקאונטביליטי על זה ברמה הכי גבוהה, זה לקדוש ברוך הוא. כאילו, אני לא עושה משהו בשביל עצמי, אני עושה את זה באמת בשבילו. ואם אני לא עושה בשביל עצמי, אתה יודע, אני רואה את זה הרבה אצל חבדניקים, שנכנסתי קצת אני מתפלל קצת בחב"ד, והתפילות של חב"ד, אז אתה פתאום מכיר שבחב"ד יש שני גוונים. יש קצת יותר כאלה רגועים, ויש יותר משיחיסטים, קוראים להם. מכיר את זה? כן, ברור. אז יש משהו במשיחיסטים, והרבה אנשים, יש לי הרבה חברים שהם כביכול דתל"שים דווקא, חב"ד, והם אומרים לי, תשמע, אם יש משהו בחב"ד, שתדע לך, המשיחיסטים, הם הכי כאילו, הם לא רואים בעיניים. בקטע טוב. לדעתי זה הרבי הרש"ב, לא רייץ, לדעתי הרש"ב. הוא אמר, יש איזה משפט שהוא אומר, לכתחילה הריבר. זאת אומרת, אתה מוצב מפני איזה, אתה מגיע לאיזה חומה, לכתחילה, כאילו מההתחלה, קפוץ מעל החומה. אל תחפש למטה, אולי אפשר מהצד, אולי אפשר לבדוק, אולי נחפור איזה, מההתחלה, קפוץ. ומשהו במשיחיסטים הוא מאוד, הם כאילו כל כך מאמינים ברבי והמשיח והעניינים הזה, ותקשיב, ואתה רואה, הלכה למעשה, מבחינת הביטחון של הלא רואים בעיניים, עד כדי, אתה יודע, כאילו, אתה קולט מה אתה עושה? לפעמים הילדותיות הזאת, כאילו בקטע טוב של, בוא אני לא יודע אם הוא מבין מה הוא עושה, או שהוא יותר מדי מבין מה הוא עושה, והוא כזה בשליחות, זה הרבי, אם זה, אתה יודע, בסוף הקדוש ברוך הוא, כאילו הוא לא בשביל עצמו פה. הוא בן אדם מקים בית כנסת ב3 שנים, בלב LA, בן אדם מקים מקווה באיסלאם מוחרס, בתוך, כן. אתה אומר איזה טירוף. כן. תשמע, יש לי המון מה להגיד לך על הקטע של חב"ד עם המשיחיסטים. אבל בוא נגיד, תשמע, העניין לדוגמה של ענווה, ובוא נחזור רגע לקטע הזה, כי זה קטע שבאמת יכול לעזור לאנשים להבין. יש את העניין שרבי עקיבא אומר לדוגמה, שכל התורה כולה זה משפט אחד, ואהבת לרעך כמוך. נכון? עכשיו במשפט ואהבת לרעך כמוך, יש פעמיים אהבה. ואהבת לרעך, צריך לאהוב את החבר שלך, כמוך, אתה צריך לאהוב את עצמך. עכשיו, אהבה בגימטריה זה 13. אתה מחבר א', ב', א', ה', ב', ה', אהבה. לא יודע אם הספלינג שלי כרגע קצת מאוחר בלילה. לא, כן. א', ה', ב', ה'.
היי 5, כן. א' וב' 3, 13. 13. כן. עכשיו, 13, אהבה את החבר, אהבה את עצמך, זה עוד 13, זה נותן לך 26. החבר גם יצא 13? כן, לא, החבר זה עוד אהבה, זאת אומרת, פעמיים אהבה. אוקיי. יש אהבה עצמית, ויש אהבת החבר. ואהבה עצמית, אהבת לרעך כמוך, זאת אומרת, אתה קודם צריך לאהוב את אז עצמך. פעמיים אהבה, 26? כן. אוקיי, יפה. אבל מה גם המשפט אומר? הוא אומר, קודם כל אתה צריך לאהוב את עצמך, כמוך, זאת אומרת שאתה כבר אוהב את עצמך. אתה מבין? כמוך, 13, לרעך, עוד 13, יוצא לך חיבור של 26, שזה בעצם החיבור האלוקי, שזה השם הקדוש. עכשיו, זה בעצם בא להסביר לך שאהבה עצמית זה לא דבר שלילי. אתה מבין? אהבה עצמית זה לא דבר שלילי, זאת אומרת, כדי לאהוב מישהו, אני חייב לאהוב את עצמי קודם. כן. זה מה שאני לומד מהמשפט הזה. עכשיו, כשאהבה עצמית, היא לא באה מתוך אגואיסטיות, אלא היא באה מתוך ענווה. זאת אומרת, אני אוהב את עצמי כי אני רוצה להיות צלול, להיות בריא, להיות עשיר, להיראות טוב, כי אני רוצה להשפיע טוב על העולם. לא בשביל עצמי. אני עושה את זה כי אם אני אוהב את עצמי, אני יכול עכשיו לאהוב אחרים. אם אני לא אוהב את עצמי, ואנשים שלא אוהבים את עצמם, קשה להם לאהוב. נכון. קשה להם לאהוב. נכון. וזה מתחבר לעניין של ענווה, כי אם אתה אוהב את עצמך מתוך ענווה, תחשוב על זה רגע, כשאתה רוצה להשפיע כל כך טוב על אחרים, אתה מבין? תחשוב רגע על עצמך. תחשוב רגע כמה טוב אתה צריך להשפיע על עצמך לפני. נכון. שתשפיע טוב על אחרים. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב, שהרבה אנשים מפספסים, הרבה אנשים, לדוגמה, חוזרים בתשובה, הם שוכחים את עצמם. נכון. שוכחים את עצמם ומקריבים את עצמם זה, ואז החיים שלהם מתחילים כאילו להיות בבלגן. מה אתה מגדיר אבל אהבה עצמית? כאילו, איך אתה... בוא נגיד ככה, מה הטיפים שלך לאיך אני אוהב את עצמי ואיך אני דואג לעצמי? תראה, קודם כל, תאכל נכון. תאכל בריא. תישן טוב. תשתה מספיק מים. תדאג לעצמך, תלך לחדר כושר כמה פעמים בשבוע. תשתדל לעשות פעילות כל יום. תשמור על הבריאות שלך. תשמור על המצב המנטלי שלך. אתה עובר איזשהו משבר, לך לדבר עם מישהו, דבר עם פסיכולוג. זה בסדר. זה בסדר. אתה צריך לאהוב את עצמך ברמה כזאת שאתה משאיר את עצמך תמיד בקטע שאתה יכול להשפיע. אתה מבין? בן אדם שהוא לא אוהב את עצמו, אז הוא הופך להיות נידי. הוא מרגיש שהוא צריך משהו ממישהו כדי להרגיש טוב. הוא לא מבין שהוא צריך פשוט לעבוד על עצמו. אתה יודע, עבודה עצמית זה בעצם המרכז של כל היהדות. כל היהדות הרי מבוססת על זה שהאדם צריך, הוא בא לפה לתקן את עצמו. כן, מידות. לתקן את כל המידות, לתקן את הדרכים שלו באיזשהו מקום, אבל התיקון האמיתי הוא בא בקטע של לתקן את עצמי, קודם כל, מבחינת מה שאני רוצה, מבחינת איך שאני צריך לאהוב את עצמי. לא לאהוב את עצמי בצורה אגואיסטית. לאהוב את עצמי כי אני יודע, עכשיו לדוגמה, קניתי חולצה חדשה. סתם, דוגמה הכי פשוטה. קניתי חולצה חדשה, למה קנית את החולצה? למה? מה, כדי להשוויץ? או קנית את החולצה בגלל שאולי אתה רווק, ואולי בגלל אתה רוצה להקים בית ומשפחה, ולהביא ילדים לעולם, ולהוסיף משהו. דוגמה טובה. בוא ניגע בדוגמה הזאת. כי לפעמים אתה אומר, הכוונה, אני רוצה לקנות את החולצה, היא יפה, יושבת עליי טוב, ואני מרגיש טוב איתה, ואני אוכל להשפיע יותר, כי אני יותר באנרגיה, כאילו, אני אהיה זה. כן. ואז עולה לי מחשבה, לא יודעת מה אתה חושב על זה, עולה לי מחשבה שאני אומר, מה, רגע, זה אמור להרגיש לי יותר טוב, החולצה הזאת? יש לי עבודה. כי יכול להיות שללבוש את החולצה הזאת, אם זה גורם לי להרגיש יותר טוב, או קצת יותר טוב, לא עכשיו משנה את כל החיים, כן? חולצה, נראה טוב, מבסוט. אבל מצד שני אתה אומר, זה מה שגורם לי להרגיש יותר טוב? אולי צריך לעבוד בזה? מה אתה חושב על זה?
לא, תשמע, לדוגמה, תראה, יש עניין להיות בשמחה. יש עניין מאוד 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 חשוב להיות בשמחה, מכיוון תן לו איזה טוויסט. להתחבר לבורא, תסובב אותו, הכל טוב, כן. להתחבר לבורא, אתה חייב להתחבר אליו בשמחה. אין דרך אחרת. כן. אין דרך אחרת. עכשיו, אם לדוגמה קנית נעליים חדשות, וזה שימח אותך, אז זה כבר טוב. אתה מבין, זה כבר טוב. אז יש לך נעליים חדשות, אתה מרגיש שמח. בסדר, אתה תשמח יומיים, 3, ואז כבר אתה יודע, זה יעבור, זה כמו לקנות אוטו חדש. לוקח בדיוק כמה שבועות, וזהו, ואז אתה כבר... זהו. אבל עדיין, יש את העניין זה דרך איזה רגע? זה תן לו רק סיבוב, כן, זהו. כאילו, כן, תראה את הבלנס. כל חבוד, את זה, טוב, אני אעשה את זה. כי זה נראה לי עושה לנו איזה פודקאסט ראשון. לא, גם אותנטי, חשוב לי ש... בסדר, אתה עוד יכול לחתוך שם. מאוד מבין. יש לנו פה איזה air purifier, יש קטע ב-LA ובניו יורק. נכון? זה משהו שלא קורה בארץ, של איזה air purifier כזה. בכל חדר, קלטתי את זה, קראתי על זה, קניתי את זה. כן, לא, זה דבר חשוב, יש לי את זה גם בבית. זה טוב לנקות הבית, זה היה לפעמים הדירות הן כאילו קצת חנוקות. חנוק, ואני חושב שזה לא עניין של עברוק, זה עניין של כאילו, אתה יודע, רעל באוויר כזה. כן, אחת כן. הכי מזוהמות לדעתי, כאילו ניו יורק מקום ראשון, אחר כך לוס אנג'לס, אז אתה קורא את הזה, אתה אומר, טוב, יש פה כלב כל היום בבית, אני... כן, לא, זה חשוב, תשמע, הנה, שוב פעם, זה סוג של אהבה עצמית, אתה מבין? אהבה עצמית טובה, כן. כי אתה רוצה להיות בריא, אתה מבין? אז הכל זה עניין של גם כוונה, לאן אתה מכוון את כל הדבר הזה, אתה מבין? אז לקנות חולצה או נעליים כדי להרגיש טוב, אין בזה פסול. אבל הכוונה חייבת להיות שם. אתה מבין? אם אני קונה את זה כדי להשוויץ על חברים שלי, להראות להם שלי יש נעליים יותר יפות משלך, או whatever, או שעון יותר טוב, או whatever it is, אז אני מפספס את הנקודה, אני מייקר את האגו שלי, את הצד הלא טוב שלי. אתה יודע, כי לכולנו יש את זה. לכולנו יש את זה. ואם בן אדם יש לו את המחשבה, אז אתה אומר לו לא לקנות, אז אל תקנה? אם זה לא בא בכוונה טובה, אל תקנה. תראה, יש עניין גם, הרי מה האגו? יש סיפור יפה בתניא שאומר, זאת אומרת, שהאדמו"ר הזקן מסביר דבר פשוט. הוא אומר, תשמע, כשאתה בעצם פועל מתוך הנשמה האלוקית שלך, מה קורה לנשמה הבהמית? לאן היא נעלמת? היא לא נעלמת. היא פשוט הופכת להיות עבד של הנשמה האלוקית. אתה מבין? במקום שהנשמה הבהמית של הבן אדם מובילה אותו וגורמת לו לקנות את זה ולהשוויץ וטה. הסוסים. כן, אז הנשמה האלוקית פתאום, אם שהיא מתעוררת, היא לוקחת שליטה, והיא הופכת את הנשמה הבהמית לעבד. היא הופכת להיות העבד. אז הנשמה הבהמית משרתת בעצם את האלוקות. וזה העניין פה. העניין פה כשהכוונה היא נכונה, אז הנשמה הבהמית לא נעלמת. הנשמה הבהמית אוהבת לראות טוב, אוהבת דברים יפים ונקיים, אוהבת יוקרה, אוהבת... לרתום אותה, כן. לא לבטל. זה העניין, כן. בדיוק. זה העניין מאוד חשוב שלמדנו, כן. ממש. לרתום אותה, זאת אומרת, היא הופכת לשרת, היא משרתת עכשיו את הצד הקדושה, את הצד הטוב, את הצד שמביא יותר אור לעולם, ולא ההפך. כן. אתה מבין? ופה הרבה אנשים טועים. הרבה אנשים טועים פה. תראה, לדוגמה, בפרשת השבוע הזאת יש את העניין של יוסף הצדיק. העניין של יוסף הצדיק. עכשיו, מה הקטע של יוסף הצדיק? יוסף זה לא בן אדם. יוסף זה סוג של מדרגה מסוימת של מודעות, שאיכשהו היא קשורה למיניות של האדם. והסיבה שיוסף הצדיק, קראו לו יוסף הצדיק, מכיוון שהיה לו את המבחן הכי גדול שיש עם אשת פוטיפר, והוא עמד במבחן הזה. וכשהוא עמד במבחן הזה, דברים השתלשלו, האירועים השתלשלו בדרגה כזאת שהוא הפך להיות מלך העולם. מלך העולם. פרעה בא נתן לו את המפתח של השליטה, כן. ואז זו הייתה הממלכה הכי גדולה בעולם. לא היה כן. כלום בעולם חוץ מזה, אתה יודע, זה... כן. אני חושב שיש...
אומרים חלק לדעתי זה בגמרא שאין אפוטרופוס לאריות. זאת אומרת, כסף, כבוד, העניין הזה של המיניות, יוחד בדור שלנו, השם ישמור, זה מאוד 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 מאוד. עכשיו, הרבה אנשים היום, ברוך השם, יש, אתה יודע, הסינים היום מאוד חכמים לגבי זה, העניין הזה של זרע לבטלה, ובכלל היום, אתה יודע, אוברמן וכל מיני כאלה, אתה יודע, של ניורו-סייקולוג'יסט וכאלה, שהם, אתה יודע, הם חוקרים, כאילו ניורו-סיינס, הם רואים מה זה עושה למוח. יש הרבה דיבור על זה, אפילו רק, אתה יודע, בשמירת עיניים, מה שקורה באינטרנט והדברים האלה, כן. כמה זה מזיק וכמה זה מוריד לבן אדם את האנרגיות, וכמה עייפות וכמה הורמונים וטוטוסטרון ודברים כאלה שאתה, גם מבחינת ההתפתחות, הרי הכל זה בסוף התפתחות אישית, כאילו זה מזיק לך בתכלס בחיים, במימוש של הפוטנציאל שלך וכל הדברים האלה, כאילו זה מוריד לך את האנרגיה בצורה. עכשיו, אני חושב שהמבחן הזה של יוסף, המבחן הזה שלנו, כאילו אתה אומר, נתנו לו את המפתחות. כן. לממשלה. זאת אומרת, כן, הוא היה משביר. הוא היה שליט. הוא שלט על, לדעתי, אצלי לפחות בחיים, זה אחד הדברים החזקים, אני אומר לך אמיתי, זה אחד הדברים, במיוחד בתהליך של תשובה, שאני לא בא מעולם כזה, הכל פתוח, הכל סבבה. להפך, כאילו, בעולם, אתה יודע, חילוני זה כאילו, מה, עם כמה, שוב, בגיל קצת יותר צעיר, אבל כזה, מה, עם מי היית ואיפה וזה ואיזה... כן, היינו משוויצים. זיין כזה, כאילו, אתה מבין? לא, זה באמת, זה האווירה, אבל כאילו, שאתה מדבר עם חברים, ובואנה, הוא הביא ואיזה... כן, וואו, איזה תותח, וככל שיש לך יותר, אתה יותר תותח. אתה קולט, והיום אתה מבין, אתה אומר, בואנה, שאני אתן את האנרגיה הזאת לכרית, או למישהי, זה כאילו... זה פתאום, הדיסק יתהפך, זה עכשיו דיסק הפוך. והזוהר הולך אפילו יותר עמוק. הזוהר אומר שכל השפע של הבן אדם, כל הפרנסה שלו, עכשיו שפע זה לא רק כסף. כן. שפע זה בריאות, זה חוכמה, זה תובנות. אנרגיה, חיות. זה בדיוק, אנרגיה, חיות. כן. וכולנו נפלנו בזה. זה לא ניסיון יודע, כל כך כאילו, קשה. אלא אם כן אתה נולדת באיזשהו בית מאוד שמרני, דתי, וזה, כל מי שחוזר בתשובה נפל בזה. גם שם. וגם אחרי שעשיתי תשובה נפלתי בזה. וזה דבר שהוא מאוד מאוד קשה, כאילו, אתה יודע, ברור, גם אנשים דתיים של שנים, מה? יש לי שיחות עם אנשים. כן. אני חושב שאחד המבחנים הקשים. אחד המבחנים הקשים, כי זה האנרגיה הכי חזקה ביקום, מכיוון שהיא בעצם יוצרת את ההמשכיות, בדיוק, יוצרת את ההמשכיות של הכל. עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא שם שם רק את העניין של, אתה יודע, להכניס מישהי להיריון או ריפרודקטיב, או את העניין הזה. כל השפע של העולם נוצר שם. זה בעצם הדבר שמחבר בין שני העולמות, בין העולם החומרי לעולם הרוחני. הרי השפע נוזל אלינו מהעולם הרוחני, והשפע הזה מגיע עד ספירת יסוד, הוא עובר דרך כל הספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. ואז הוא יורד למלכות. ואז הוא יורד למלכות, זאת אומרת, הכל מתנקז, כן. כל השפע של העולם מתנקז ומגיע עד הספירה הזאת. ואז אתה זורק את זה על כרית. חס ושלום. חס ושלום. אבל כן, או שאתה זורק את זה על איזה מישהי שפגשת שהיא מתלהבת עליך. כן. אתה מבין? איך נלחמים בזה? שאלה טובה. אני מנסה, כאילו, אתה יודע, אני ניסיתי המון שיטות, יש לי המון אנשים שאני אדבר איתם. קודם כל לדעת את מה שאנחנו מדברים עליו. כן. לדעת שפה, אני הולך עכשיו לתת לבחורה הזאת את החיים שלי, את ההצלחה שלי, את הגדילה שלי, את הזרימה של כל של מה מה שהבורא רוצה לתת לי, אני עכשיו מעביר את זה הלאה, אני כאילו לא, אתה מבין, אין לי, הכלי, הרי איך זה עובד? יש את הבורא שהוא האור, ואנחנו הכלים שלו. אתה מבין? עכשיו, הכלי איכשהו מתנקז, אתה יודע, זה כל הספירות הן בעצם הכלי, וזה מתנקז לתוך הספירת יסוד. עכשיו, כשהספירת יסוד משתוללת לכל עבר, אז זה כמו שיש לך חור בדלי. יש לך חור בדלי, הכלי לא יכול להכיל כלום, אז הכלי נשאר ריק. אז כשהכלי נשאר ריק, מה קורה? אין גדילה, אין צמיחה, זה כמו לרוץ על טרדמיל. בסדר, לרוץ על טרדמיל, לפחות אתה עושה קצת כושר, שורף כמה קלוריות, אבל אתה לא מגיע לשום מקום, אתה באותו מקום, אתה בבית. כן. או אתה בחדר כושר.
אתה מבין? זה כמו חור בדלי. והדרך תשמע, זה המבחן הכי קשה שיש. ממש. אבל זה בעצם המבחן שקובע הכל. שקובע כמה יהיה לך, איך תצליח, כמה שפע תוריד לעולם, כמה תשפיע על אנשים. הרי אם הכלי נשאר כל הזמן ריק, אז האור זורם, ואין גדילה. לכן כשבא הפיתוי, וזה מה שאנחנו לומדים מיוסף, בא הפיתוי, תשמע, הם מספרים שהוא היה גבר יפה ברמות על. ברמות, כן. ואשת פוטיפר הייתה האישה הכי יפה בעולם אז. כן. אתה מבין שזה היה פיתוי לא פשוט. תשמע, אני לא יודע אם הייתי עומד בפיתוי הזה, אני אגיד לך תכלס. הוא רץ, כן. יש מדרש מעניין שהוא עם הדיוקה של אביו, ויש מדרש שאומר שאתה יודע, הוא טיפה סרוחה, היא טיפה סרוחה, הוא פשוט רץ, היה איזה משהו של עשרה טיפות, שזה עשרת הגבורה מלכות. יש הרבה סיפורים מעניינים. כן. כשאני מנסה להביא את זה לפרקטיקה של היום, לא יודע, ישבתי עם, יש מישהו שאני לומד איתו ביום שישי, שאני מאוד מעריך, והשיח על הדבר הזה היה, כאילו באמת איך מורידים את זה איך מורידים את זה לחיים, ליום-יום, ומה הטכניקות שאפשר לעשות. אז ראיתי איזה ריל של טוני רובינס, ואז הוא דיבר שם על סיגריות. זה אומר, בן אדם שהוא מפסיק לעשן, יש לו הרבה ניסיון, כאילו הוא התחיל באיזה היפנו, או איזה משהו כזה, והיה איזה סיפור שהוא נתן לבן אדם, בא אליו מישהו לקליניקה, שמעשן סיגרות, והמפגש היה על זה שהבן אדם שבא אליו לקליניקה, רוצה להפסיק לעשן. בוא תפתור לי את הבעיה הזאת. אז הוא רואה אותו כאילו מחוץ לקליניקה, מעשן סיגרה. אז הוא אומר לו, תשן, תדליק עוד אחת. הוא אומר לו, עכשיו סיימתי אחת, תדליק עוד אחת. יוצא עליו, הוא מדליק עוד אחת. הוא אומר לו, בוא כנס לקליניקה, תדליק עוד אחת. יש לי סיגרה ביד, תדליק עוד אחת. הוא נתן לו לעשן עד שהוא, זה הביא אותו לאיזה מצב. והמשך השיחה, הוא אומר, יש אנשים שאומרים, וואלה, אני 40 יום לא מעשן כבר. אני 50 יום לא מעשן. זאת אומרת, אני מעשן, אבל אני 50 יום לא מעשן. ובן אדם שבאמת הפסיק איזה הרגל מסוים בחיים שלו, הוא אומר, אני לא מעשן. כאילו, אני לא בן אדם מעשן. כן. כאילו, יש איזה משהו. ואז דיברתי עם קשור לזהות. בדיוק. אז דיברתי עם הבחור הזה שאני לומד איתו, והוא אומר לי, תשמע, אני לא מסכים עם זה, כי העניין הזה שאנחנו מדברים עליו, הברית, המיניות, זה משהו מושרש בנו. זאת אומרת, זה כוח שפועל בנו. זה לא כמו סיגרת שהוא חיצוני, אני יכול להגיד, זהו, אני כבר לא שם, זה לא מעניין אותי, הייתי מעשן פעם וויד, הפסקתי לגמרי, אני רואה את זה, זה לא עושה לי כלום היום. אחרי 5 שנים, לא עושה לי כלום. ואני מאמין גם, אתה יודע, עם סיגריות ועם הרבה הרגלים בחיים שהם חיצוניים, אבל הוא אומר לי, תשמע, זה כוח פנימי. זהו, אין לי את זה יותר. כאילו, אין שלב, שזה גם קטע, אין שלב שאני אומר, זהו, זה כאילו לא מעניין אותי. אז הוא אומר, זה כוח שצריך לנהל אותו. צריך להבין שהוא בא, לאיפה, איך אני מנהל אותו, איפה אני פורק אותו, אם זה בספורט, אם זה, לא יודע, מה אתה חושב? כשמגיע הרגע, זה... אני אגיד לך תכלס. העניין זה פשוט. זה אנרגיה כל כך חזקה, וכל כך עוצמתית, וכל כך משמעותית, וכל כך גורלית. כשאם אתה מנתב אותה נכון, היא עושה בדיוק ההפך. זאת אומרת, היא מביאה לך צמיחה, גדילה, שפע, יותר ממה שאתה יכול לדמיין. והדרך היחידה לנתב את האנרגיה הזאת נכון, זה להתחתן. להתחתן עם מישהי שיש לה את אותה מודעות כמו שלך, שהיא מבינה את העוצמה שבדבר הזה, וכמובן, כשאתה מתחתן, אז יש מישהי שיכולה להכיל את הכלי, הכלי שלך נשאר מלא. זה גם נעשה בקדושה. וזה גם נעשה בקדושה, וזה גם הופך להיות לך כביכול למצווה, זאת אומרת, זה איזושהי פעולה שאתה עושה, זה כמו הנחת תפילין, או כמו לתת צדקה. זה נותן לך קרדיט בשמיים. זה נותן לך, זה עוזר לך לגדול. כן. זה עוזר לך לצמוח. כל ניצחון כזה על עצמנו, זה הדופמין לדעתי הכי חזק שיש. כן. לנצח את עצמך. בדיוק.
שאני שולט, אני בממשל, לממשלה על עצמי. לנצח כל רגע מחדש. הרי המציאות נבראת כל רגע. כן. כל רגע הוא רגע חדש. הבורא לא ברא את העולם לפני 6,000 או מיליון שנה ונעלם. הבורא בורא את העולם עכשיו כל רגע מחדש. והניצחון צריך להתבצע כל רגע מחדש. ומרגע לרגע לרגע לרגע, אתה מבין, זה לא נגמר. כי כל רגע זה מציאות חדשה. אתה יודע שגילו במדעי המוח, שהמוח שלנו הוא לא מקובע. הרבה אנשים חושבים, זה המוח של הבן אדם, המוח הוא מקובע. אבל כשעשו את הסקנינג וראו, שרואים בעצם שהמוח זה כמו סטרימינג. זה דבר שכל הזמן פועל, כל הזמן כמו סטרימינג, שלא מפסיק לרגע. זאת אומרת שכל רגע המוח, אתה יודע, אומרים, יש את הקטע של rewire the brain. בטוח שמעת על זה, כאילו, לרשת את המוח מחדש. אז הרישות של המוח בעצם מתבצע כל רגע. הוא לא מתבצע, אתה יודע מה, בוא נלך לאיזה מדיטציה, נעשה שם איזשהו rewire, ואז נחזור הביתה. ה-rewire מתבצע כל רגע, מכיוון שכל רגע, מכיוון שהמוח הוא adaptable. כן. ובגלל שהוא adaptable למציאות, והמציאות נבראת כל רגע מחדש, המוח נברא כל רגע מחדש. ה-rewiring הוא כל רגע מחדש. וה-rewiring הוא בנוי על מה שאתה רואה, מה שאתה מרגיש, מה שאתה עושה, האנשים סביבך, הנושאים שאתה מדבר עליהם. ופה, והמלחמה היא נמצאת ברגע. זאת אומרת, ברגע הבחירה החופשית שכביכול ניתנת לנו, היא ניתנת לנו ברגע, היא לא ניתנת לנו בעבר או בעתיד הנבחר. הבחירה היא עכשיו. כן. אז עכשיו בוא נגיד, אנחנו יושבים כאן ומדברים. ואולי יהיה איזשהו רגעים שאתה תהיה לבד עם איזה מישהי מאוד יפה. אתה מבין? אבל המציאות היא באותו הרגע. זאת אומרת, בגלל זה גם בורא עולם נקרא י' כ' ו' כ', זאת אומרת, עבר הווה יהיה, עבר הווה עתיד שהם יחד. כי בעצם אין עבר. כן. אין עבר, אין עתיד. אתה מבין? זה הכל אשליה. הזמן הוא לא ליניאר, זה לא מנקודה א' לנקודה ב'. זה טעות לחשוב ככה. כן. הזמן הוא עכשיו ורק עכשיו. זאת אומרת, גם כל העבר שלך, כל העתיד שלך, הם עכשיו. אתה יכול עכשיו לגשת לעבר, אם אתה רוצה. אתה יכול עכשיו לגשת לעתיד. אתה יכול, מה שנקרא time travel. You can do it because הרגע הזה, זה הכל. זה כל הזמן שיש. זאת אומרת, אין עבר, אין עתיד. זה הכל illusions. אתה מבין? העולם עצמו הוא עולם אשלייתי. כן. וכשאתה, בגלל זה גם ביהדות אתה רואה לדוגמה דתיים. גיל 18-19 כבר משטחים אותם, גיל 20-21, זהו, כבר תינוק ביד. כן. כדי להימנע בעצם מהדבר הזה שהרבה אנשים שלא גדלו בדת ובתרבות הזאת של, אתה יודע מה, יש את העניין של שמירת הברית, ועשינו ברית, וברית אברהם אבינו, ואנשים לא לוקחים את זה ברצינות, אנחנו רוצים להיות קולים, אנחנו רוצים להרגיש כאילו... נאורים. בדיוק. כן, העולם הנאור. אתה מבין? ופה אנחנו מפספסים. אתה מבין? כי אתה לא יודע כמה שפע בורא עולם רוצה לתת לך, עד שאתה לא בעצם מכין את הכלי בצורה נכונה, ולהכין את הכלי בצורה נכונה, זה בעצם לדעת שהכל באיכשהו מתנקז ליסוד, יסוד קשור לאיבר המין, לא בצורה גופנית, אלא בצורה רוחנית, זאת אומרת, זה הגשר, זה החיבור בין העולם הרוחני לעולם הפיזי, ומפה דברים שהם בעצם רוחניים הופכים לגשמיים, דרך הערוץ הזה, דרך הפורטל הזה שנקרא ספירת יסוד. אתה מבין? אז הדרך הכי טובה להתגבר על זה להתחתן. זאת אומרת, לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, אני עכשיו שומר על עצמי, אני שומר על הדבר הזה, אני אעשה הכל כדי לנתב את זה נכון, כי אני רוצה להגיע לגדילה שלי, אני רוצה להגיע לצמיחה שלי, ואני יודע שפה בעצם יש לי חור בדלי ולא יישאר כלום בכלי, וזה אתגר, זה אתגר, לא פשוט. מאוד לא פשוט. וזה אולי גם כואב, ואולי גם זה קצת לבד, ואולי גם זה קצת
you name it, אבל זה אתגר שברגע שאתה תעבור אותו ואתה תתגבר עליו ואתה תילחם בו, אז אולי, אז אתה יודע, אומרים שכשאתה מחובר לבורא עולם, אתה הופך להיות מגנט. אתה הופך להיות מגנט. תחשוב על צדיקים לדוגמה, תחשוב על הרבי מלובביץ'. הרבי מלובביץ' לא נסע לשום מקום. הוא ישב ב-770, והוא היה מגנט של נשיאים, ראשי ממשלות, שרים, אנשי עסקים הכי גדולים. כולם הגיעו אליו כמו מגנט. הוא היה פשוט מחובר בצורה שאי אפשר לתאר. עכשיו, הדבר המדהים ברבי מלובביץ', הוא לא אמר לנו, חבר'ה, תהיו כמוני, או מנסה כאילו להפוך אותך למשהו שאתה לא. הוא רוצה להפוך אותך למנהיג, זאת אומרת, הוא אומר לך, אתה גם יכול. אתה גם יכול להיות ככה, אתה גם יכול להיות מגנט. תבין, אם אתה תבין את הדינמיקה של האור והכלי, בורא עולם, ואיך השפע זורם לעולם הזה, ותיתן את המלחמה שאתה צריך לתת ברגע, כי המלחמה היא לא בעבר, לא בעתיד, היא תמיד ברגע, אז אתה תוכל באיזשהו שלב להפוך להיות מגנט, ואז הדבר הזה פשוט יתמגנט אליך. האישה הנכונה, יתמגנט אליך, ואז אתה תבנה בית, ואז הכלי שלך פתאום יהפוך להיות כלי אינסופי, שיכול להכיל כמות אינסופית של אור, שזה בעצם המטרה. ואתה יכול לראות את זה לדוגמה, באנשים שיש לך אנשים מיליארדרים. ואיך בן אדם יכול, לדוגמה אילון מאסק, נראה לך שהוא יכול לבזבז 400 מיליארד דולר בחיים שלו? אין מצב. אין מצב. הקדוש ברוך הוא נתן לו את כל הכסף הזה למה? כדי להשפיע. הכל כדי להשפיע. ותשמע, אף אחד לא אומר שזה הולך להיות קל, אבל המודעות, עצם המודעות, עצם זה שאנחנו מדברים על זה, עצם זה שאנחנו מודעים לזה, זה כבר יוצר איזשהו שריון נגד הדבר הזה. כי פה, אתה יודע, היצר הרע רוצה לתפוס אותך במקום שאתה הכי חלש. הוא יחכה איזה שבוע, שבועיים, 3, ייתן לך את ההזדמנות לראות אותך קצת חלש, ואז הוא יטרוף אותך. וזה קורה. כל הזמן. ממש, זה קורה. אני חושב שנגעת בנקודה טובה, שהעניין של מודעות בכל דבר בחיים, שיש לנו מודעות לגבי משהו, רב שאני לומד איתו, אתה יודע, טניה, הוא קורא לזה מויכין. המויכין, החוכמה בינה. המויכין, כן. אבל זה יכול לרדת, אבל הרבה פעמים זה לא יורד לדעת. זאת אומרת, אתן דוגמה. אז בן אדם עכשיו לומד על גזר, ומראים לו, כמו בפרסומות, זה מה שהם עושים לנו בפרסומות, כאילו החטיף הזה, ווואו, וזה, אתה אוכל את זה, אתה קונה את זה, אתה הולך, אתה רוצה לקנות את זה, אתה אוכל את זה, מבסוט. ירד לדעת. אז בן אדם עכשיו לומד על בריאות טבעית, לומד על גזר, נגיד עכשיו הוא לומד על גזר. אומרים לו, תשמע, גזר זה טוב לעיניים, וככה, ותראה, ומחקרים יראו ככה, וזה. הוא רואה עכשיו, לא יודע, זה 10 דקות על גזר. הוא אומר, וואי, אחלה גזר. אני גם סבבה עם גזר, כי אני יכול לאכול גזרים, הכל טוב, חמוד, מתיקות וזה, פנני. הוא הולך לסופר, עכשיו הוא מסתכל על גזר שונה. כי יש לו מויכין שונה על גזר. קונה את הגזר. הוא הולך, אוכל את הגזר. זאת אומרת, הוא קנה איזה דעת לגזר. ואז, היה לנו איזו שאלה שאני שאלתי, עוד רב שאני לומד איתו טניה, ואני אומר, תראה, נכון, יש בחוכמה, זה הגיץ הראשוני, זה עוד שיחה עכשיו ארוכה וזה, אבל זה מגיע לאיזו סיטואציה, נגיד, סתם דוגמה על סיגריות, אני מבין שסיגריה זה לא טוב, אני מבין את זה. אבל זה לא נקנה בדעת, כי אם זה היה נקנה בדעת, זה היה יורד לי ללב, ולא הייתי עושה את זה. כמו שנקנה לי בדעת וויד, לדוגמה, ואמרתי, אוקיי, אני, הלוואי, הייתי טיפוס אפור, ואתה יודע, פעם בחודשיים הייתי עושה פייסל עם משקיעה, יש לי חבר כזה, אני אומר, חלום שלי להיות, שוב, זה כמו שבן אדם יש לו עניין עם אוכל או עם גלידות. אין לי את העניין הזה עם אוכל או עם גלידות. אז כל אחד אני חושב שיש לו את אתה יודע, את משהו שהוא נולד איתו, שהוא צריך למשול עליו. אבל יש לי חבר, נגיד, במקרה הזה אני אומר, בזה, בעניין הזה, אני או לבן או שחור. אז עדיף לבן, עדיף בכלל לא. והעניין הזה עם הסיגרת, לדוגמה, אתה אומר, אוקיי, הבן אדם עדיין עושה את זה. כאילו, הוא קנה את זה, הוא לא קנה את זה בדעת. עד שמגיע מסיטואציה שאומרים לו, יש לך חור בריאה. היה לי חבר כזה באיזה פסטיבל, והיה לו חור בריאה, והוא הגיע לבית חולים, ואומרים לו, שומע, נשמה, אוהבים אותך, מכבדים אותך, עוד שחטה אחת, אתה מת. והוא הפסיק באותו רגע, והיה לו קל להפסיק גם.
עכשיו, יש עוד בן אדם שאמרו לו את אותו דבר, ומהלחץ הוא ירד, עשה 2 סיגריות למטה, בבית חולים. אז אני אומר לו, איך יכול להיות? אז הוא אומר, הבן אדם השני שירד עשה 2 סיגריות, זה לא ירד לו בדעת. זה לא התחבר אליו טוב, אבל יכול להיות שאם זה היה חיבור למשהו שאכפת לו ממנו, כי הוא לא מבין את המשמעות. תראה, זה גם קשור לאהבה עצמית, אני אגיד לך תכלס. אתה יודע שעישון זה דבר כאילו שמזיק לבריאות. אתה יודע, זה כמו שאתה לא תלך, תאכל עכשיו, אתה יודע, איזה 2 עוגות גבינה ומלא צ'יפס ומלא, אתה יודע, מקדונלד וכל הג'אנק פוד הזה, ואתה יודע שזה יעשה לך רע ותרגיש חרא אחרי זה. אתה יודע, יש את העניין של הסיגרות, שזה סאבסטנס. יש שם ניקוטין, שמע, זה לא פשוט להתגבר על זה, אבל זה אפשרי, זה אפשרי. אפשר לעשות היפנוזות, אפשר לעשות כל מיני דברים. אתה יודע, לפעמים אנחנו נמצאים כאילו במצבים שקצת קשה לנו, או שקצת אנחנו עוברים איזה משהו, אז אנחנו נותנים לעצמנו הנחה. נכון. יאללה, אני קצת עכשיו עובר משהו. אז בסדר, אחרי זה, פה, שם. אבל בסדר, אבל באיזשהו שלב, אתה יודע, הגוף כבר מתרגל לזה, ועכשיו קצת יותר קשה להפסיק. אבל אפשרי. ברגע שאתה מבין את העניין של, אני צריך לשמור על עצמי, לא בשבילי. צריך לשמור על עצמי בשביל האישה שלי העתידית, בשביל הילדים שלי העתידים, בשביל כמה שאני רוצה להשפיע בעולם הזה. אז אולי מפה, אתה יודע, אתה יכול קצת לעשות את המאמץ. גם אם זה מצריך אותך לשים, אתה יודע, אולי מדבקות, אולי whatever it is, יש דרכים לעשות את זה. יש דרכים להפסיק. כאילו, מי שהוא באמת באמת רוצה, יכול לעשות הכל. אין דבר שעומד בפני הרצון. הרצון זה כוח טבע. העניין הוא לחזק את הרצון. זאת אומרת שהרצון הזה יהיה חזק. כן. מה אני מתכוון? שיש עניין שאתה אומר, בן אדם רוצה להתחתן. אז שמעתי מישהו, האמת שאיתי תורג'מן דיבר על זה באיזה פודקאסט. הוא חבר של דידה, והיה להם הרבה שיחות על הדבר הזה. הוא אומר שהיה לו, אתה יודע, הוא מאיזה גיל, לא יודע, 32, 33, גם באיזה תהליך תשובה כזה, אתה מכיר אותו? איזה שחקן בארץ. כן, כן. אז היה לו איזה תהליך כזה. הוא עבר ללוס אנג'לס, לא לאחרונה. לא, זה נראה לי אשרי כהן. דומה לו בסטייל כזה, כן. הם היו חברים גם בזה. עוד שהוא נראה לי היום בארץ וזה. בכל מקרה, אז איתי הזה, אז ראיתי פודקאסט שלו עם בן ברוך, והם מדברים על, את האמת שהוא נתן שם דברים שמאוד כאילו עמוקים שאהבתי, שהתחברתי. הרב שלי גם אומר שהרבה באים אליו, הוא אומר, רוצה להתחתן, לא צריך להתחתן, והוא אומר להם, אתה לא מספיק רוצה. אתה לא מספיק רוצה. וזה נתן לי איזושהי התבוננות עם עצמי, שאמרתי, יש מצב שאני לא מספיק רוצה? יש מצב. תראה, יש מצב שנוח לי. אבל יש גם עניין שאתה צריך לעבור איזשהו מבחן אמיתי, ולהתגבר עליו, ואז זה יגיע. אתה יודע, אם אדם אומר, אני רוצה להתחתן, ויוצא סתם, עושה סטוצים, רואה פורנו, עושה כל מיני דברים כאלה. It doesn't walk the walk. זה לא יעבוד, אתה מבין? כדי לרצות באמת, אתה אומר, אני עכשיו לא רואה פורנו, אני עכשיו יוצא רק עם מישהי שאני רואה פוטנציאל להתחתן איתה. אני לא נוגע באף אחת, אלא אם כן אני באמת מרגיש. תשמע, אני לא אומר לך שזה דברים קלים. אני גם לא דוגמה טובה לזה, אני אגיד לך תכלס. אני לא מנסה להיות איזשהו צדיק כרגע כשאני אומר לך את זה. אני אומר את זה גם לעצמי, כי אני גם רוצה להיות שם. אני גם רוצה, אני יודע כמה נפלתי, כמה הפסדתי. אתה יודע, היה תקופה שהייתי משקיע במניות, הייתי סוחר כל בוקר, הייתי קם, סוחר במניות, והייתי רואה איך התיק השקעות שלי יורד ועולה לפי זה. ספירת היסוד שלי. ממש. לפי ספירת היסוד. אבל לפעמים זה מצחיק, כי אתה אומר, כאילו, אתה יודע, אני נופל ואני אומר, וואו, איזה כאילו, אני פותח את הטלפון, בעיות בפרויקטים, עניינים. ממש, אני רואה את זה בחיים. בדיוק. אתה מבין? אבל המחשבה, תשמע, הרגע הזה, באמת זה... זה העניין. הרגע הזה שאתה... זה המבחן האמיתי, תשמע. עם כל הקטע של תשובה, ועם כל הקטע של, אתה יודע, ברגע שאתה לומד יותר, אתה יודע, מי שלא יודע, לא יודע. אומרים, יש איזשהו פתגם בארצות הברית,
שכאילו אם אתה לא יודע, אז... פותר מהחוק. כן, אז לא קשור אליך. ידיעה. אתה לא יודע. כן. אבל ברגע שאתה מתחיל לדעת, נכון. ואתה מתחיל גם להרגיש... זה גם חוב רוחני. זאת אומרת שגם בורא עולם רוצה ממך יותר. כן. אתה יודע, כשאדם אין לו בעיות, בורא עולם לא אכפת לו ממנו. אבל כשבן אדם, בעיות מגיעות לבן אדם שיש לו נשמה גדולה, נכון. יש לו נשמה גבוהה. אומרים 40 יום, אם לא היה לך איזה במפר, איזה פלטה, זה לא טוב, תבדוק. כן. תבדוק מה קורה. בדיוק. עכשיו, כשבן אדם מקבל את כל הבלגנים, ואני הפסדתי המון כסף בבורסה בגלל השטויות שעשיתי, אבל זה הפך אותי, אתה יודע, כי אני יודע, אם בורא עולם לא אכפת לו, אז הוא ייתן לך להרוויח, לא אכפת לו. אבל אם אכפת לו ממך, יהיה לך הכל ישתבש. פרויקטים, עניינים, כי הוא רוצה ממך עוד. הוא רוצה, יש איזה מישהי כנראה שהוא מייעד לך, כן. שמחכה לרגע שאתה תגיד, that's it, אני עכשיו... אני חושב שכמו גם אבא טוב, כאילו, אתה עושה את זה, אני עושה לך בלגן. אבא טוב, בדיוק. כאילו, אתה עכשיו עושה משהו שהוא לא סבבה, ואני ממשיך לתת לך כסף, בדיוק. או ממשיך לתת לך שפע ובריאות וזה. בדיוק. לא, אני יוצר לך פה חסימה. כן. יש משהו שמאוד התחברתי אליו בתהליך של התשובה, הרב יובל השרוב אמר אותו. כן, חזק. אני מכור אליו, והוא אומר, היה משהו יפה, הוא אומר חטא, המילה הזאת, כאילו בקבלה, בבייסיק, שוב, מדברים קבלה, אני חושב שאנחנו צריכים באמת לעבור המון כדי באמת לפתוח זוהר ולקרוא את זה בארמית ולהבין את העומקים והרבה גמרא וחומש. אני לומד את זה כל יום, דרך אגב. כאילו, אני חושב שהיום הרבה... כבר 30 שנה. מה, זוהר? כאילו, בעל הסולם או... בעל הסולם. בעל הסולם. אין. בגלל זה חזרתי בתשובה. בעל הסולם. כן. מה שאמרת, סטרה אחת, יש לי פה את ההקדמה לספר הזוהר, שהוא מדבר איזה, אתה יודע, תפסתי את זה, החקירות, השאלות שהוא נתן שם, של סטרה אחת, כל זה, רצון לקבל עצמו. כן. אז הוא אומר שם על החטא, לא יודע אם אתה מכיר את זה, אז הוא אומר משהו יפה, הוא אומר, החטא, המילה הזאת, הרי כל מילה בתורה, בשפה העברית, יש לה משמעות עמוקה. שולחן מלשון שילוח, כיסא מלשון התכנסות, כל דבר יש לו את המינינג האמיתי, את האסנס. כלב, כולו לב, אתה רואה את האסנס במילה, אתה רואה את בחיה. אז על החטא הוא אומר, אתה רוצה להבין מה זה? לך לחומש, ותבין איפה זה מופיע פעם ראשונה בראש מילה, האות. אז נגיד חטא, אם הולכים מהסוף להתחלה, א', איפה מופיעה בראש מילה פעם ראשונה? בחומש. בראשית, ברא, אלוקים. א', אז א', אלוקות. ת', פעם ראשונה איפה היא מופיעה בראש מילה? ויהי, טוב. ת', טוב. חטא, פעם ראשונה, וחושך על פני תהום. גם בבראשית. זאת אומרת, חטא זה חושך, איזו חסימה מסוימת, של טוב אלוקי. זה חטא. פתאום אני אומר, אתה יודע, עם כל אני מאוד אוהב ניורוסייאנס ופסיכולוגיה, ואיך המוח והנוירונים וסינפסות וזה, איך הדבר הזה עובד, ואיך נולד רגש. הם רק מוכיחים שאנחנו צודקים. ברור. ומוכיחים, צודקים לפני 3,000 שנה. כאילו, זה גם, אתה יודע, לא היה את המיקרוסקופים האלה. הם התעוררו לאחרונה. ממש. אז אתה אומר, חטא, רגע, זה חסימת הטוב האלוקי. אני עכשיו עושה משהו, יש לי איזה 220, אתה יודע, זה זרם של חשמל, ועכשיו אני עושה את זה, נגיד, אז אני סוגר איזה שלטר. כאילו, אני מוריד 50 וולט מהחיות שאמורה להגיע לי, או מהשפע. ושוב, כשאנחנו אומרים שפע, זה לאו דווקא כסף, זה כאילו, זה שמחה, זה עושר, זה מימוש, זה סיפוק, זה הכל, זה הכל. כן. אז אוקיי, אז שאלה. מה לדעתך, נגיד, אני רווקה, ואני מבין שחתונה, אתה יודע, גם במובן הרוחני ושל תשובה והעניין הזה, אני כאילו, זה משהו, פלגה דה גופה זה נקרא בזוהר. כן. אני צריך לעשות המהלך הזה, גם, קודם כל ההתפתחות האישית שלי. הייתי, אתה יודע, עם מקצית שלי 4 שנים כמעט. ראיתי מה זה התפתחות אישית. זה כאילו מראה 24/7 לעצמך. זה, אני חושב שזה next, זה crash course
קורס מזורז בהתפתחות אישית, על כעסים, על מידות, הכל בפנים שלך, כאילו מראים לך מראה של עצמך. אז אתה אומר, אוקיי, כרגע אני לא בזוגיות, סטוצים וסתם נשכב עם בנות, היום במודעות הזה, אני מנסה כמה שיותר איתך, אני באמת הרבה זמן לא עושה את זה. כן. אתה אומר, כמה, אוקיי, זה לא סיגריות, כאילו, כמה בן אדם יכול, יש לי איזו אנרגיה כזאת, איך אני מטייל אותה, אני מנסה ספורט, אני יוצא לרוץ, סבבה, מחזיק יום-יומיים, ואני נופל. אז שבועיים, 3, נופל. חודש, נופל. אז בוא אני אגיד לך, תראה, יש סיפור בזוהר, שאם אתה באמת תבין את הסיפור הזה, זה יכול בעצם להביא אותך אל האושר, למקום שאתה רוצה. יש סיפור על מלך שהיה לו בן, והוא רצה להעביר את הממלכה לבן, הוא כבר היה זקן, הוא ידע שהוא הולך למות. הוא רצה להעביר את הממלכה לבן, אבל היה לו ספקות לגבי הבן שלו. אז הוא שלח את הבן, הוא אמר לו, תשמע, אתה עכשיו שלל ממנו את כל העניין של המלכות, אמר לו, אתה עכשיו הולך לאיזה עיר רחוקה. שלח אותו לאיזה עיר רחוקה. ושלח אחריו את העוזר שלו, ואמר לו שישלח לו אישה זונה, הכי יפה במדינה. וזה כל זה עם דתיים, וזה כאילו... כן, כן. זה אסור, זה נחשב אסור שם. זה סיפור מהזוהר. כן, אבל בסיפור זה אסור לו לעשות דבר כזה. מה זה אסור לו? הוא רוצה לבחון את הבן שלו. לא, אסור לבן להיות עם הזונה. ברור. אוקיי. כמובן. לא, כי אתה יודע. אסור לו, כמובן. יקום... בקיצור, הוא שלח אותו לאיזשהו מוטל, והוא היה שם מספר ימים. איזה יום אחד בערב, באה האישה היפה הזאתי, עם סמיכה עליה, דפקה לו בדלת, טוק טוק טוק. פתח את הדלת, ישר הוריד את הסמיכה, עומדת ניצבת מולו ערומה, אומרת לו, קח אותי. קח אותי. וואי. וואי, שלך. באו אחי, כוסית. אני שלך. וואי, וואי, וואי. אז הבן של המלך ראה את האישה הזאת, היה לו איזה, אתה יודע, איזה כמה שניות של... אבל אז פתאום בא לו איזושהי התעוררות מסוימת, איזשהו פחד, איזשהו יראת השם, והוא אמר לה, אני מצטער, אני לא יכול. אני לא עושה דבר כזה. וסגר את הדלת. מחוץ לדלת, מאחורי האישה, עמד השליח של המלך, רץ מיד למלך, אמר לו, הוא לא נפל שם במלכודת, אמר לו, תלך אליו, תגיד לו שהוא עכשיו המלך. חזר וזה, והמליך אותו להיות המלך. וזה בעצם... שקרה עם יוסף. סוג של, כאילו עבר את המבחן. סוג של, כן, אבל פה זה עניין של, הקדוש ברוך הוא הופך אותך למלך. זאת אומרת, הוא ייתן לך זה הקטע. הקטע הוא שאתה צריך לבוא ולהגיד, תן את המבחן, bring it on. כן. bring it on. bring it on. bring it on and I promise you, I'll כאילו, promise yourself, but, אבל until then, אתה לא מקבל את המלוכה. אתה לא מקבל את המלוכה. זה מתקשר למה שאמרת בהתחלה, של אני מולך, ושל bring it on, אבל שזה bring it on, אני צריך להיות חזק. כמו שאמרת, באהבה העצמית הזאת. חזק. אני טוב, אני אש, אני עושה ספורט, אני אוכל טוב. תראה, ואני אגיד לך גם מה. אתה יודע, אני פתחתי חברת קונסטרקשן לפני 10 שנים, ובאיזשהו שלב עשיתי, ברוך השם, מלא כסף. ואז אמרתי, אתה יודע מה הטעם בכל זה? מה הטעם בכל זה? מה זה? אתה יודע, בסדר, עכשיו פעם חלמתי, וואי, אם היה לי ככה, אם היה לי X, הגעתי ל-X, אם היה לי Y, הגעתי ל-Y. אתה יודע, ואז אתה אומר, בוא'נה, מה המשמעות של החיים? זה? ואז החלטתי, לפני 2 קודם כל התחלתי לייצר תוכן. התחלתי לייצר תוכן ב-2018. התחלתי לעשות פרשות שבוע באינטרנט. ואז התחלתי והפסקתי, כשאתה מנסה להתעסק בקדושה, ואני אומר לך כבר, יהיה לך מלא מניות, פתאום העבודה תיכנס לך
וזה ימנע ממך לעשות ולסדר ולהפיץ. יקרו כל מיני דברים. פתאום תבוא, ברגע שתגיד, אני רוצה עכשיו לשמור, יבואו לך הבחורות הכי יפות והכי... אתה יודע, זה תמיד קורה ככה. אז תמיד כשאתה בא, וזה דבר ידוע, דבר ידוע. ככל שאתה בא להתאר יותר, ככל שאתה בא להתנקות יותר, באים המבחנים. זאת אומרת, ככל שאתה רוצה להיות ערוץ יותר, המלחמה בעצם מתחילה. המלחמה לא מתחילה שאתה כאילו זורם וזה, והיא בא ופה ושם, ואתה זורם. פה אין לך מאבק. המאבק בא שאתה אומר לא. זאת אומרת שאתה שם גבול. ברגע שאתה שם גבול, ואתה אומר, אני עכשיו רוצה להתאר, אתה הולך למקווה, אתה חוזר, אני מבטיח לך כבר בדרך מהמקווה, אתה כבר תראה כמה פיתויים בדרך. כי פה מתחיל המאבק. המאבק מתחיל שאתה מחליט, אני רוצה להתאר. אבל כשאומרים, כשבן אדם בא להתאר, אז מסייעים בעדו. זאת אומרת, מן השמיים מסייעים בעדו. אז אתה צריך להיות מודע לזה. זאת אומרת, אתה צריך להיות, אני קודם כל להחליט את ההחלטה, אני רוצה להתאר, ללכת למקווה, לשמור על עצמי, להתאר. כשיבוא המבחנים, אני אעמוד בהם. ואז החלטתי לפתוח חברת נון-פרופיט. קורא לזה Unity Healing Center. שזה בעצם משהו אלטרואיסטי לגמרי. אני כאילו אומר, אני עכשיו במקום את הצדקות שלי לתת לזה, אני נותן את זה לזה, ואני עושה אירועים קהילתיים, ומזמין אנשים וזה, ופותח גם לעשות כל מיני קבוצות של healing, men circles, meditation וזה, במטרה אחת בלבד. לחבר אנשים לבורא עולם. כי ברגע שאתה מחובר לבורא עולם, אז אתה מקבל כוח אלוקי להתמודד עם הכל. עם כל הפיתויים, עם כל המלחמות. ואתה בעצם מתחיל להגשים את הפוטנציאל שלך בעולם הזה, ואת המשימה של שמה באת. הרי אחד הדברים הכי כואבים שיש בעולם, זה כשאדם נותנים לו כוחות, נותנים לו כישורים, נותנים לו טלנטס, והוא כאילו עדיין בשטויות, עדיין בשחטות, עדיין פה, עדיין בשם. כן. קמפליטלי מנותק. אבל כשאתה בא ואתה אומר, בונה, אם אני יכול לחבר אנשים לבורא עולם ממש, על ידי הילינג, הרי כולנו עם טראומות, כולנו עם סרטים, אבל הטראומות זה לא מה שבעצם מגדיר אותנו. לכולם יש טראומות, אבל אתה לא יכול להגדיר את עצמך לפי הטראומות, אתה צריך להגדיר את עצמך לפי זה שאתה בן של בורא עולם. שאם אתה מתחבר אליו, במודעות שלך ובלב שלך, אז אין שום כוח בעולם שיכול עליך. אתה נהיה בלתי מנוצח, אתה תנצח כל רגע מחדש, אתה תגשים את כל המטרות שלך, אתה תמצא את האישה שבדיוק מתאימה לך משורש נשמתך, העסק יעבוד, הפודקאסט יעבוד, הכל יעבוד, כי זה באמת מה שבורא עולם רוצה בשבילך. לכן הדבר הכי חשוב בעולם זה לדעת, אני צריך להיות מחובר לבורא עולם. וזה לא רק בקטע של הלכתי לבית כנסת, התפללתי. היו לי את התקופות האלה, שהייתי הולך לשבת וכבר מחכה לי איזה מישהי בבית. אחרי בית כנסת. אבל עדיף כבר לא ללכת לבית כנסת. אתה מבין, אם אתה יודע שבערב אתה כבר הולך לעשות שטויות. זאת אומרת, אתה הולך כאילו, לא, אתה הולך להתנתק. להיות מחובר לבורא עולם זה להיות firm. זה לדעת, יש לי את הגבול, זהו. את הגבול הזה זה boundary. אף אחד לא עובר את הבאונדרי הזה. אני יודע שאני מוקף בבורא עולם, אני כמו דג ששוחה במים. דג ששוחה במים, הוא לא יודע שהוא בתוך המים. אנחנו מוקפים בבורא עולם, אנחנו נושמים את בורא עולם, אנחנו מדברים את בורא עולם, אנחנו חושבים את בורא... זה המציאות היחידה שקיימת. ברגע שאנחנו באמת מבינים את זה ומתחברים לזה, אז אנחנו נעמוד בכל המבחנים. הסיבה שהבן של המלך אמר לה לא, זה בגלל שהוא היה מחובר לבורא עולם, והוא ידע, זה לא משם. בורא עולם לא יבוא לי ככה, לא יבוא לי איזו אישה הכי יפה בעולם ככה, בוא קח אותי. לא, הוא ייתן לי את האישה שלי משורש נשמתי, כי זה לא רק פיזי, זה לא רק גופני, זה חייב להיות יותר, חייב להיות רוחני.
חייב להיות גם זיווג, לא רק גופני, אלא זיווג רוחני נשמתי. זה באמת מה שאנחנו מחפשים. אנחנו לא מחפשים את הסקס. אנחנו מחפשים את החיבור האמיתי. ואז החלטתי לייצר תוכן. רגע, קח אותי עוד שלב אחורה. כן. הכי אחורה. אוקיי. מאיפה אתה בא? איפה אתה בארץ? מראשון לציון. אוקיי, אז גדלת גדלתי בראשון לציון. נולדת כאילו בארץ. נולדתי בארץ ישראל, נולדתי באשקלון. באשקלון. כשהייתי בן חצי שנה, עברנו לבת ים. אוקיי. כשהייתי בן 10, עברנו לראשון לציון. איפה? מזרח, מערב כזה? מה? במרכז העיר. מרכז, אוקיי. כן. למדתי בתיכון מקיפי בארץ. אוקיי. הייתי הילד הכי קול בכיתה. הכי קול, היו לי מעריצות. היו לי חברות הכי יפות. עשיתי, אתה יודע, את כל השטויות שאפשר לעשות. בית חילוני חילוני מודרני. חילוני לגמרי. כן. הסבים שלי משני הצדדים היו דתיים. זאת אומרת, הייתי הולך לסבתא, היא הייתה מדליקה נרות שבת ומבשלת ועושה. שומרת שבת? הייתה שומרת שבת. אוקיי, וואו. סבתא שלי גם משני הצדדים. משני הצדדים. כן, היו שומרות שבת. זה הילדים שלה בעצם, שזה ההורים שלך? אבל ההורים שלי כבר לא. לא. ההורים שלי כבר, היום כן. קידוש או אפילו לא זה? מדי פעם אבא שלי היה עושה קידוש, אתה יודע, חגים. אבל זה לא היה... כן. חגים, היינו עושים אולי פסח, אתה יודע, בקטנה. מסורת כזה. כן, מאוד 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 מסורתי, אבל זה היה כאילו, אתה יודע, אתה חי בארץ ישראל, אז זה חלק מהקטע, אתה יודע, זה כמו פה קריסמיס. פסח עושים על האשים. כן, כן, היינו אוכלים, אני בא מבית ספרדי, היינו אוכלים מצות עם אורז וזה, היום אני לא נוגע בקטניות. כן. אבל אז היינו... אשכרה. הכי חילוני בעולם. אוקיי. הכי חילוני בעולם. תשמע, היה גם תקופה, אני זוכר, שהייתי מצעיר, אני לא מאמין באלוהים. הייתי אומר, כאילו, מה פתאום, אין אלוהים. הייתי רואה דתיים, הייתי אומר, בוא'נה, אלה משוגעים לגמרי, אלה כאילו חולי נפש. זה לא נראה לי הגיוני בכלל. ואז עברתי איזשהו משהו. באיזה גיל? בגיל 23 זה קרה לי. בגיל 23... צבא, עניינים, זה? הגעתי לגיל 23, פתחתי מסעדה בתל אביב. וואלה. כן. איזה, של מה? קוראים לה מוזס, שזה השם משפחה שלי. אוקיי. לא קשור להמבורגרים. לא קשור להמבורגרים. המשרשת. אני מכרתי את זה לאחד מהם, שמכר את זה לאחד מהם. שהיום זה המוזס של ההמבורגרים? כן. מה אתה אומר? כן. מה אתה אומר? כן. היא נראה לי מצליחה בארץ, כמו אגדיר, כאילו, מוזס... כן, הם עשו את זה רשת, אבל היום זה כבר חברה כאילו בורסאית, לא יודע מה, קנו אותם כבר... זה חברה שנקרא... אבל זה רשת של המבורגרים. אני התחלתי את זה, מכרתי את זה זה מסעדה הייתה המבורגריה באיזשהו מקום? זה היה... המוצר העיקרי שלי היה שניצלים, שניצל בפיתה. זה המוצר העיקרי שלי, הייתי מוכר את זה בכמויות מטורפות. היה נגמר לי כל הזמן, הייתי צריך באמצע היום ללכת להביא עוד שניצלים. וואו. היה נגמר לי באמצע היום. ילד בן 23 פותח עסק בתל אביב. הייתי בן 21 שפתחתי את המקום. בן 21, פותח עסק בתל אביב. תשמע, ביצים. כן, לקחתי הלוואה מהבנק, נכנסתי לחוב, אבל ידעתי שאני הולך לשלם את זה. וואו. איפה בתל אביב? בשדרות יהודית 28. יהודית 28? איפה זה יוצא? בכאילו, איזה אזור? זה באזור, איפה זה המסגר? כן. אוקיי. באזור המסגר שם. אוקיי, משרדים. זה איפה, זה יש שם את עיתון העיר, יש שם את המחלקה של הכדורגל, של הישראלים. כן, פסאז'ים כאלה. סיוון מחשבים. אתה יודע מה, הייתי בארץ לאחרונה, אמרתי, אני חייב לנסוע לראות את המקום. הפכו את זה למשרדים, כאילו... מסגר הכל על משרדים, כן. כן, הפכו את זה למשרדים. תשמע, זה התקופה, זה התקופה. מה נתן לך כאילו דווקא מסעדנות? כאילו, איפה זה בא? אהבת מטבח? אני אגיד לך איך זה... או שזה הביזנס כזה יותר? לא, זה היה פשוט בפוקס, כאילו, הייתי עובד שליח בערוץ 2 עם קטנוע. הייתי עובד שליח. מה זה ערוץ 2? בערוץ 2, ערוץ טלוויזיה. אוקיי. אז היה ערוץ 2. כן, אני זוכר, אבל מה זה אומר? הייתי עובד עם מרב מיכאלי. שליח של... שליח של... מה אני מוסר? קלטות, זה וידאוים, הייתי מביא מפה לשם, כאילו על קטנוע. כן, הייתי עובד שליח. אבל הייתי השליח הראשי של ערוץ 2. של ערוץ 2, הייתי עובד עם כולם, אני מכיר את כולם שם, מרב מיכאלי, שי אביבי, כל השמאלנים למיניהם. anyways,
הייתי הולך לאכול באיזה מקום, ארוחת צהריים, באיזה מקום כזה קטן, היה שם איזה מישהו עם אשתו. והייתי יושב אצלו ואוכל, והיה אוכל טעים, חבל על הזמן. הם היו מכינים את הכל מסקרץ', היו מכינים את המטבוחה, את החומוס. הייתי יושב ואוכל שם צהריים, ויום אחד אשתו ילדה, ואז הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע מה אני אעשה עם העסק, אין לי מי שיקח אותו, אני לא יכול לפתוח מחר, אני לא זה, טה. אז הוא אומר לי, אני רוצה למכור את העסק. אמרתי לו, אתה רוצה למכור את העסק? אני אקנה ממך את העסק. סתם, הייתי ילד כזה, באתי, אני אקנה ממך את העסק. לא היה לי אפילו כסף. הוא אומר לי, איך אתה תקנה ממך את הכסף? יש לך כסף? אמרתי לו, כמה אתה רוצה? ואז זה היה סכום מצחיק היום שאני חושב על זה, סכום מצחיק זה היה. מה, כמה? היה משהו כמו 35,000 שקל, משהו כזה. שפעם, לפני כמה שנה, 20 שנה אנחנו מדברים, משהו כזה? כן, משהו כזה. לא, יותר מ-20 שנה. אז איזה 200,000 של היום. כמעט 30 שנה, איזה 28 שנה. 200,000 כזה של היום, נראה לי. 150,000 של היום. הייתי אומר משהו כמו 150 של היום, בטח, כזה 100-150. בקיצור, היה לי שם איזשהו נס. אמרתי, אתה יודע מה? תשמע, אתה לך, טפל עם המשפחה שלך וזה, היה לי איזה, אני חושב, איזה 7,000 שקל במזומן שחסכתי. אמרתי לו, אתה לך טפל במשפחה שלך, הנה, קח את הכסף. קח את השבע. קח את השבע, אני עכשיו לוקח את המסעדה, אתה לך תדאג למשפחה שלך עם אשתך, ואני, אל תדאג, אני תוך חודש משלם לך את הכסף. הוא אומר לי, בסדר, אמרתי לו, תשמע, אם לא, מה שאני מרוויח, אני נותן לך עד שאני משלם לך את הכסף. אני בינתיים לא עושה כסף. תן לי רק, אני אנהל את זה. ואז הלכתי לבנק, בנק לאומי בזמנו, אמרתי, אני רוצה הלוואה. אומרים לי, כמה הלוואה? אמרתי להם, כמה אתם יכולים לתת לי? אמרו לי, אני אתן לך 4,000 שקל. אמרתי, זה מה שזה, זה הכל? אמרו לי, כן, זה מה שאפשר לתת לך. אמרתי, בסדר. עשו שם טעות, פתאום אני בא, אני רואה 40,000 שקל בחשבון. וואו. טעות. הייתי בהלם, הלכתי ישר, אמרתי לו, תשמע, שילמתי לו על המקום, והוא נשאר לי כסף לשיפוצים. הבאתי שם חברים וזה, הפכנו את המקום, הפכנו אותו למגניב. תשמע, בין 21... כן, והמקום עבד אש. הגעתי למצב שממש היה לי כספת בבית, מלאה במזומנים. מה אתה אומר? הכל היה במזומן, הייתי... מחסה, זה לא משנה עכשיו, אבל הייתי הכל כאילו מעלים. anyways, והזכרתי דירה בשדרות יהודית, ממש בשדרות יהודית, הזכרתי דירה, התפנה איזה משהו, הזכרתי דירה קומה שלישית, איך שאני יורד מהדירה, אני במסעדה, אתה יודע, ממש. ויום אחד, דופקים לי בדלת. הייתי בן 23.5 כזה, דופקים לי בדלת, זה מישהי מאוד חמודה, מאוד נעימה, ממרכז הקבלה. אמר לי, תשמע, שמעת פעם על רבי שמעון בר יוחאי, שמעת פעם על הזוהר, אמרתי לה, וואלה, לא יודע, לא מכיר. מה אתה אומר? שמעת פעם על גלגולי נשמות? אמרתי לה, לא, וואלה, לא יודע. אבל מה, התחילה לדבר איתי, ואז היה לי כסף, אז אמרתי לה, כאילו, אין בעיה, תביא, מה? אז היא אמרה לי, תשמע, אני אשלח את הזוהר, יגיע אליך מחר, אבל הנה, קח בינתיים ספר על גלגולי נשמות. ולקח לי את הספר, התחלתי לקרוא אותו, וזה הפך אותי. פתאום, פעם ראשונה בחיים שלי, שהבנתי שיש לי נשמה. וכשהתחלתי לקרוא את הספר, פתאום התחיל לי בא לי איזשהו חלום, שאני בחלום פשוט, אני קולט את עצמי, היה לי כאילו אסטרל פרוג'קשן כזה, אני פשוט רואה את הנשמה שלי יוצאת מהגוף, ואני שט, ואני עובר בין זמנים, במקומות, אני אף כאילו טס מעל המסעדה, אף מעל העננים, פתאום הרגשתי את הנשמה שלי. הרגשתי, אתה יודע, זה כאילו איזשהו משהו שפתח לי את המודעות, הרגשתי את הנשמה, ואז כשהביאה לי את הזוהר, כמה ימים אחרי זה, שמתי את זה בסלון, עם פירוש של בעל הסולם בעברית, והייתי מדי פעם לוקח ככה וקורא. בהתחלה זה היה נראה לי סינית. אז אמרתי, בסדר, אני אתחיל ללמוד את הספר הראשון, את כל הראשי תיבות, את כל הזה, לדעת כאילו בכלל, כי הכל בראשי תיבות, אתה לא מבין כלום. כן. התחלתי ללמוד כל הראשי תיבות, ואז כאילו לאט התחלתי ללמוד. וככל שלמדתי, ולא הייתי שומר כלום. לא הייתי שומר שבת, לא הייתי שומר כשרות, לא הייתי שומר שום דבר, אבל הייתי לומד זוהר. ובגיל מאוד צעיר, ואנשים אמרו לי, אל תעשה, אל תלמד, אתה צריך להיות בן 40. אבל לא הקשבתי. הייתי כזה סוג של אחד שוואלק, אני רוצה ללמוד, רוצה לדעת.
ולקח לי המון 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 שנים, ואז באיזשהו שלב מכרתי את המסעדה, למדתי באוניברסיטת אריאל, מנהל עסקים. למה מכרת? אז רציתי לעשות כסף ולטייל. אוקיי, כאילו אני אקח את הכסף? כן, רציתי, פתאום בא לי לקחת את הכסף, אמרתי, הייתי פה עבד, הייתי קם כל יום ב5, נוסע לשוק, טה. אז עשיתי את זה. אז כן, עשיתי את זה 3 שנים, אחלה, שמתי מודעה בידיעות אחרונות, פתאום בא לי בן אדם, ספר לי סכום, שוואלק, בחיים לא דמיינתי שיכול להיות לי סכום כזה. לקנות את זה. כן, ומכרתי את זה. זה היה בחור שקוראים לו אייל לנגלי, והיה בן של הבעלים של בגיר חליפות. אוקיי. אוקיי. לא יודע אם הוא שמע את הפודקאסט הזה. הוא היה בן, הוא בא כאילו עם כסף, והם באו, שפכו עליי כסף, רק תצא מפה. כי היה להם את הרעיון לעשות רשת, לא יודע מה. אתה יודע, הם בעצם הפכו את מוזס למה שזה, ואז הם מכרו את זה לעוד אנשים, ואז זה נמכר כבר איזה 3-4 פעמים מאז. כמה גלגולים. כן. וזהו, ואז יצאתי כאילו, לקחתי את הכסף, טיילתי בעולם, איפה טיילת? טיילתי בארצות הברית, באירופה. לא, אני לא בקטע, כאילו הייתי בקטע של, אני אוהב לטייל בקטע של לוגז'רי, לא בקטע של תרמילאי, וזה כאילו להתקלב. אוהב מלונות וסטלבט, אמסטרדם וכאלה. טורקיה, יוון, מקומות כאלה, ריזורטים, צלילה, זה היה אחד התחביבים הגדולים שלי. כן, כאילו, עד היום. וואלה. טורף על צלילה. וואלה. כן. זה שאני מבריך. וואלה. כן. אתה מאסטר, כאילו אתה... אינסטרקטור, כן. אתה דייב מאסטר. כן, אחרי זה יש אינסטרקטור. של פאדי? מה אתה, של פאדי? פאדי, כן. כן, גם אני יש לי פאדי. כן. כן. אני Advanced Open Water Diver, כאילו, אבל לא עשיתי את הלוג, הייתי יכול כבר להיות מאסטר, אבל לא עשיתי, זה היה כל הלוג. היום יש לי, אתה יודע, יש לי את זה באפ, כן. יכול לעשות את כל הלוג באפ, הם השתכללו מאז. בזמן הצללתי. זה מדיטציה. יאללה, נלך לצלול. כן, איפה אתה צולל פה? בקטלינה. קטלינה איילנד, כן. וואלה. יש שם איזה ספינה. וואלה. אולי נעשה סיבוב. בוא נקבע, כן. יאללה. אני אשמח, מלא זמן, צריך לחדש אינשורנס, עניינים וזה. כן, איזה כיף, וואו. כן. טוב, anyways. אוקיי. אז אתה מה, 24, 5 כזה, בטיול, מכרת את העסק? כן, 24, 5 כזה, בטיול, מכרתי את העסק, ואז התחלתי איזה חברת סטארט-אפ. הייתי לומד באוניברסיטת אריאל, ובאוניברסיטת אריאל התחלתי חברת סטארט-אפ. מה למדת? למדתי מנהל עסקים. ואת חברת סטארט-אפ קראתי לה קומבינה.co.il. והרעיון שלי היה, עכשיו זה היה בתקופה שרבין היה בשלטון. השמאל היה בשלטון, כל שני וחמישי הסכמי שלום עם ערפאת, לוחצים ידיים, זה היה עולם אחר, זה היה שנת, אני חושב 95, לא, 94? 94 רצחו, רבין נרצח. אז היה, שפרס היה בשלטון, אני חושב 96, 97. ואז, כן, זה היה השנים האלה בערך, 96, 7, 8, שלמדתי באריאל, ואז הרעיון שלי היה ללכת אתה יודע, היה גבול פרוץ. בשבת היה שם ליינס של מכוניות של ישראלים קונים מהרשות הפלסטינית, והיו קונים, אתה יודע, הכל, סלונים, מוצרי חשמל, היית קונה מקרר בארץ ב10,000 שקל, בא לך, אותו מקרר, קונה אותו ב3. למה? איפה זה? גבול איפה? אתה יודע איפה זה, בדרך לאריאל, אז לא היה, אוקיי. אז לא היה את ההייווי. מה זה? כן, כן. היוש. הייתי נוסע לאריאל כל הזמן. עכשיו, הזכרתי גם בית שם ביישוב יהודי שנקרא עץ אפרים. אוקיי. בית פרטי כזה על הר, משהו מטורף. והייתי כל הזמן נוסע לעץ אפרים. והכסף שם, מה, מאיפה? הכל היה... מהמחירה? כן, כן, כן. מה אתה אומר? כאילו אחרי הטיול וזה נשאר מלא כסף, אני לומד ואני לא... כן, והכל, הבית, הזכרתי בית שלם $300, אתה יודע, זה כאילו... כן. זה היה עולם אחר, זה היה ממש עולם אחר. anyway, מפה לשם... אז היה את העניין הזה עם הגבול. היה את העניין הזה עם הגבול, לא היה את הכביש הראשי של אריאל. כדי לנסוע לאריאל היית צריך לעבור דרך בידיה ומסחה,
שזה היו שתי כפרים, ועכשיו זה שתי כפרים שהיו מאוד פרודקטיביים, זאת אומרת, הם היו יודעים שישראלים חייבים לעבור דרך שם כדי לנסוע לאריאל, והם היו מוציאים סחורות ושמים את זה על הכביש, כל מיני דברים, אם היה לך חצר, אז כל מיני דברים לחצר, כל מיני רהיטים, כל מיני דברים שאתה יכול לקנות, והמסחר היה שם מטורף, היה שם, אני זוכר אז בזמנו, היה מדובר על משהו כמו 400 מיליון דולר, מיליון שקל בחודש. היה מסחר בין ישראל לרשות. מסחר שהוא לא חוקי, כי אין גבול, אין מכס. זה היה עולם אחר, זה היה שלום, היו חותמים את הסכמי שלום. אנשים היו מגיעים לשם, קונים בקש, הולכים הביתה, קונים סלון, קונים הכל. במקום שלם לביתי 30,000 שקל, אתה קונה ב3,000 שקל אותו סלון. כן. אז היה לי, החלום שלי, הסטארט-אפ שלי היה בנוי בעצם על העיקרון של, הייתי מצלם, הייתי עושה עם הפלסטינאים, הייתי עושה איתם עסקאות, כי הייתי מביא להם קטלוג של ביתילי, הייתי אומר להם, תעשו לי ככה, הייתי לוקח את התמונות של ביתילי, שם אותם באינטרנט, בגלל זה קראתי לזה גם קומבינה, שם אותם באינטרנט, והייתי מקבל הזמנות מהארץ, והם היו עושים את הדליברי. וואו. כן, וזה היה קטע של עולם, מזרח תיכון חדש, פרס היה בשלטון, זה היה עולם אחר. ואז פתאום היה איזה פיגוע שם במסחה או בבידיה, באחד מהכפרים שם היה איזה פיגוע, ואז פתאום סגרו את הכבישים, סגרו את הזה. אז הדליברי לא יכול להגיע לאנשים? דליברי לא יכול זה, ואז סגרתי את כל הנושא של זה, והתחלתי לעבוד יותר על אלקטרוניקה, הייתי מוכר אז פלם פיילוטים, לפני שהמציאו את הפלאפונים, היה פלם פיילוטים כאלה, הייתי מוכר מוצרי אלקטרוניקה ודברים כאלה, ובאיזשהו שלב באו לי, כאילו, הצגתי היה לי מצגת, עברתי בין כל המשקיעים הכי גדולים בארץ. ואקירו וכל המשקיעים, כל השמות הגדולים. ואז הגעתי לאיזושהי קבוצה בלגית, והקבוצה הבלגית הזאת השקיעו בי לפי שווי של $3 מיליון. ואז כאילו, מכלום, פתאום אני עם מאות אלפי דולרים בבנק, יושב במשרדי, באיזשהו מגדל ברמת גן, עם מפתחים ומפתחים תוכנה, שזה זירת מחירות. ועד שנת 2000 עבדנו מטורף, היה לי בית בכיכר המדינה. כאילו ממש סטארט-אפיסט בסרט. ופתאום בשנת 2000, בספטמבר 2000, הבורסה נפלה, הבועה התפוצצה של .com. אז היית פותח, כל חברה היית פותח .com, היית שווה $1 מיליון, זה היה קטע, זה כמו היום עם ה-AI. ה-AI מאוד מזכיר את התקופה הזאת. רק שה-AI מתקדם הרבה יותר מהר מה.com. ה.com זה היה תהליך של כמה שנים, זה כבר כמה חודשים, זה לא יאמן מה שקורה מה-AI. מה זה הכוונה? מה זאת אומרת זה? .com? מה זה אומר? .com, זאת אומרת, אתה פותח חברה .com. כאילו, זה היה דומיינים, אוקיי, אז מי שיש לו את הדומיין הזה, כאילו, אם הוא הגיע לזה, הוא שווה הרבה כסף? אתה פותח delivery.com, אז עכשיו אתה העתיד של הדליברי בעולם, אז כולם, אתה יודע, זה כבר שווה, רק מרעיון, אתה יודע, היית רק בא עם רעיון, אתה כבר היו... ששם נולד האינטרנט, סוג שלו, 98, 9, כזה. כן, שם זה התחיל הכל, שם התחיל הכל. וזהו, באיזשהו שלב הכל נפל, הכל נפל. זאת אומרת, הבועה התפוצצה, האנשים התעוררו מהאשליה הזאת של זה. אני זוכר אז איזה 7-8 טריליון דולר נמחקו שנת 2000? בורסה, כן, בספטמבר. פשוט היה שווי כאילו לא הגיוני, ופתאום כולם ירדו לאפס. היה איזו נפילה כאילו בכלכלה, אני זוכר 2008 בוודאות, אבל גם ב-2000 היה איזה משהו, כן? כן. ב-2000 התפוצצה הבועה של ה.com. אוקיי. פתאום כבר יש לך .com, פעם היית אומר, אני .com, יש לי רעיון, כבר היית שווה כמה מיליונים. זה כבר התחיל, אחרי זה התחיל להיות כבר, אוקיי, תוכיח לנו, אתה היית צריך לבנות כבר ביזנס שעובד, להראות קבלות שאתה מרוויח, כדי להיות שווה משהו. הייתה תקופה כזאת, הייתה תקופה. קיצור, תקופה יפה, אבל לאורך כל הזמן, לכל מקום שלא עברתי, תמיד לקחתי איתי את הזוהר, שקניתי אז, כשהיא דפקה לי בדלת, לכל דירה, לכל בית, לכל מקום שלא עברתי, הזוהר הזה תמיד היה שם, ותמיד הייתי מוצא איזשהו זמן, פותח אותו, לוקח, ומקבל מודעות. עד שבאיזשהו שלב,
עשיתי אקזיט מהחברה של הסטארט-אפ, והחלטתי לעבור לגור בניו יורק. למה? לא יודע, פתאום היה בא לי ניו יורק. היה בא לי לעבור לגור בניו יורק, וזה היה באפריל שנת 2001, ובספטמבר 2001 קרה את האסון של הספטמבר 11. כן, תמיד. שזה קרה לי מול העיניים, ראיתי את זה קורה. מה אתה אומר? ראיתי ממש את העשן, כאילו, את הבניינים נופלים, שזה היה בשבילי דבר, כאילו, מה אני אגיד לך, אבל עדיין לא התעוררתי. התעוררתי כשפגשתי איזה חבר מהתיכון, ברכבת, בסאבווי, פתאום, all of a sudden, בסאבווי, אני פוגש חבר מהתיכון. אתה קולט בניו יורק, בסאבווי. הוא אומר לי, תשמע, וזה, אתה חייב לבוא לשיעור תורה. לקח אותי לשיעור תורה. ככה כתבנו מספרים, הלכתי לשיעור תורה, הייתה שם איזה מורה, שקראו לה רותי. היא העבירה שם שיעור, אחי. אמרתי, וואו. המשכתי לבוא. ואז היה, כמה שבועות אחרי זה היה חג שבועות. ואז בחג שבועות למדנו כל הלילה, והיה להם, בבית כנסת הזה היה להם מקווה במרתף. ואז עד 4 בבוקר אנחנו יושבים שם לומדים, פתאום בואו למרתף. אמרתי, מה? לעשות מקווה. עכשיו לא עשיתי מקווה, לא יודע, עשיתי בארץ פעם סתם כזה וזה, אבל בארצות הברית, 4 בבוקר לעשות מקווה, וזה בחיים לא עשיתי. זה היה כאילו איזושהי חוויה מאוד ראשונית. וזה היה חג שבועות, שזה היה זמן מאוד מאוד מיוחד. אתה יודע, יש ערוץ שנפתח בשמיים, הרי החגים של היהודים זה לא סתם יום. זה תדר. זה תדר, יש איזה משהו נפתח, יש איזה חלון שנפתח רק בזמן הזה. כן. עשיתי את המקווה הזה ב4 בבוקר, והמקווה הזה הפך אותי. המקווה הזה, יצאתי מהמקווה הזה בן אדם חדש. הייתה לי חברה גויה, חזרתי הביתה בבוקר, היא מתקשרת אליי, איפה היית? אמרתי לה, it's over. It's over. I don't want to see you again. וואו. It's over. אז החלטתי שאני יוצא רק עם יהודיות. קיצור משהו, אחי. וואו, 10, אוקיי. טוב, בוא... Let's wrap it up. אולי הכרטיס כאילו הוא התמלא? לא, פשוט התחלמה, לא יודע למה. אז בקיצור, אחי... אז רגע, אז אמרת... זה היה אצלי מאוד לאט ומאוד בשלבים. אז רותי, שיעור תורה, מקווה, כאילו אחרי... ואחרי המקווה הזה, כן, אחרי המקווה הזה, משהו השתנה בי, ואז התחלתי כאילו ללכת לשבתות. ואז איזה יום אחד, אני הולך ברחובות ניו יורק, באים אליי איזה 2 חבדניקים. אומרים לי, הנחת תפילים היום? וזה היה יום הולדת הלועזי שלי. אמרתי להם, היום היום הולדת שלי אני רוצה להניח. בואו, יאללה, בוא נניח. אז אומרים לי, מה היום הולדת שלך? אמרתי להם, הולדת שלי זה ספטמבר 15. אז אומרים לי, לא, היום הולדת העברי שלך. אמרתי, העברי שלי זה י' ח' אלול. כי אני זוכר מתעודת זהות, אתה יודע, י' ח' אלול. אומרים לי, י' ח' אלול? חי אלול? הם נגנבו עליי. מה קרה? אמרתי, you know you have your birthday? You know what your birthday is? אני עד היום בקשר עם החבר'ה האלה, שגילו לי מה היום הולדת שלי. י' ח' אלול, חי אלול, זה הבעל שם טוב, זה הבעל התניה, זה היום הולדת. מה אתה אומר? כן. אמרתי, מה? י' ח' אלול זה היום הולדת של הבעל שם טוב? כן, חי אלול, י' ח' אתה יודע, זה חי, זה היום הולדת של הבעל שם טוב, והבעל התניה. וואו. המייסד של תנועת חב"ד. כן. ואז אמרתי, עכשיו שהם גילו לי את זה, now I get it, now I know, my whole life, הרגשתי משהו שלא ידעתי להסביר. הרגשתי איזשהו שמירה, איזשהו משהו שהולך איתי.
באתי להסביר את זה, אתה יודע, שהייתי ילד, הייתי עושה דברים משוגעים, ואף פעם לא הייתי נפגע, הייתי קופץ מגגות על שיחים. אתה יודע, הייתי בא עכשיו, אנחנו על איזה גג, לא יודע מה, רודפים אחרינו, לא יודע מה, היינו ילדים קטנים, הייתי קופץ, אחי, כמו, כאילו זה מזרון. אין פחד. וכלום, בלי פחד, ויוצא הכל, כלום. הייתי אומר, כאילו, מה זה ההשגחה הזאת? כאילו, לא הייתי מבין את זה. והחבר'ה האלה מחב"ד, פתאום התחבר לי איזשהו פאזל, כאילו, חי אלול, ואז אמרתי, וואו, בוא'נה, אתה יודע, with great power come great responsibility. כן. והביאו אותי לשבת, וזה לא סיפרתי כמעט לאף אחד. הביאו אותי לשבת, הייתה שבת חי אלול, חי אלול נפל על שבת, הביאו אותי לשבת ל-770, ועכשיו הייתי בן 31 או משהו כזה, ואז אני מגיע לשם, מתפלל, אתה יודע, 770, כל הבלגן, אחרי זה הלכנו לאיזה בית של רב לעשות ארוחת שישי, היו שם מלא אנשים, וזה שהזמין אותי, קוראים לו נדב כהן, שהוא היום מאוד מפורסם בארץ, דרך אגב, נדב כהן הלך לרב הזה ואמר לו, תשמע, יש פה מישהו שיש לו, הוא אומר, את חי אלול. הרב אמר, מה, באמת? הוא אומר, כן, זה בן אדם, חי אלול. עכשיו, אני הייתי עדיין, אתה יודע, ניו יורקי כזה, מתעסק בנדל"ן. מה חי אלול? אז הרב קרא לי, הוא אומר לי, תשמע, בבקשה, אני מבקש ממך, תברך את הקהל. אמרתי לו, מה? אני בחיים שלי לא בירכתי, אתה יודע, מה, כאילו... כן. הוא אומר לי, לא, תברך, זה בסדר. ואז הוא הסביר את העניין של היום הולדת. הוא אומר שיום מה זה הולדת... לא גובע? מה זה לא גובר, והוא הסביר את זה בצורה מאוד יפה. הוא אומר, זה כמו חללית שטסה לחלל, והיא יוצאת מהאטמוספירה. ואז כבר היא כאילו... לא צריכה כוח. אין לה, אין לה, כוח המשיכה לא עובד עליה. כן. ואז היא יושבת מתחת כיסא הכבוד, וכל מה שהיא אומרת מתקבל. לכן הוא אומר לי, תברך. אז בירכתי את הקהל, ובירכתי כאילו, הייתי מאוד נבוך, אבל בירכתי. ואז למחרת הרגשתי כאילו מדהים, כאילו, על הקטע שבכלל, כאילו, הייתה לי את הזכות הזאת לברך. ולמחרת בבוקר, נדב אומר לי, בוא, הולכים לאיזה מקווה. הלכנו לאיזה מקווה סודי, לא יודע ש... איך אתה מכיר את הנדב הזה? נדב הזה זה אחד מהאנשים ארגנו? שבאו אליי ברחוב עם התפילין. אוקיי. כן, ואיכשהו, בסופו של דבר גם ארגנו אצלי שיעור, הייתי גר ב-37 והתשיעית, בקומה 12 במנהטן, וארגנו אצלי שיעור, כל יום רביעי שיעור טניה, שגם הייתי מבריז להם הרבה, אבל בסדר. אצלך? כן, אצלי מבריז בבית. להם? כן, והייתי מבריז להם. כל הזמן, לא משנה. בקיצור... ובגיל הזה אתה יוצא, אתה מבלה גויות, זה או מה? כן, גם גויות? כל אומות העולם. מה אתה אומר? כל אומות העולם. ממש, אני לא גאה בזה, אבל כן, לא היה לי... אבל אז... וגם אחרי המקווה. אבל אחרי הטיול הזה... אמרת אחרי המקווה היה גויה, אמרת לביי. כן, אחרי המקווה היה גויה, הפכתי לאיזה זה, אבל... אבל המשכת. סטוצים, זה גויות? פה ושם, המשכתי, ואז הגעתי ל-770, ואז אחרי שבירכתי למחרת בבוקר, קמתי בבוקר, לקח אותי למקווה, ואז הלכו לתפילת 18, בתפילת 18 קיבלתי פתאום איזושהי הערה, זה היה חי אלול, זה היה מולדת שלי, הייתי בתארה, מקווה, עשיתי מקווה בבוקר, מקווה בלילה. וואו. פתאום הרגשתי איזשהו משהו, אחי, באמצע תפילה הרמתי את הראש, הרגשתי שאני רואה את הרבה. כאילו זה נשמע לך מטורף, אנשים שרואה את זה חושב שאני משוגע, אבל אני מרגיש שאני רואה את הרבה, אני מסתכל לו בעיניים כמו שאני מסתכל עליך, והוא עושה לי ככה, עם העיניים. אני קולט שאתה קולט אותי, תסתכל עלינו. כן, אחי, מהרגע הזה באתי לנדב, אמרתי לו, נדב, יכול להיות שראיתי את הרבה? כאילו, יכול להיות שהרבה כאילו פה? יכול להיות דבר כזה? ההוא אומר לי, בטח, בוודאי שראית את הרבה, אתה לא היחיד שראה את הרבה, רואים פה את הרבה. עכשיו, הרבה נפטר, אז היה כאילו טרי יחסית. הרבה היה, אני חושב זה היה שנת 90 ומשהו.
לא, סליחה, זה היה 2000 ומשהו. אחרי 2000, כן. כן, כן, זה היה... הוא 95, 4, משהו כזה? כן, זה היה שנת 2000, אני חושב שזה קרה לי... בטח כנראה שנת 2005 כזה, 2004-2005. אז הוא אומר לי, כן, בוודאי, ואז שינה, זה פתאום משהו בהשתנה בהבנה של המציאות. זאת אומרת, המציאות היא, אתה יודע, זה אשליה, ואתה יודע, ויש לך פתאום איזשהו רגע, שאם אתה זוכה לו, אתה יכול לראות קצת מעבר לאשליה. ואז פתאום ראיתי בן אדם כמונו, שהגיע למצב שהוא כבר מעבר לחומר, זאת אומרת, הוא רוצה להיות בחומר, הוא יופיע, הוא לא, אתה מבין, הוא כבר שבר את כל המוסכמות של האשליה. זאת אומרת, הוא מעבר לאשליה. והרגשתי שבגלל שהיה לי את הפתח הזה, את ההזדמנות הזאת, את המזל של הראשונים, אתה יודע, אומרים, beginner's luck, כן. איכשהו, I tapped into it a little bit, וקיבלתי קצת מהזה, ופתאום הבנתי שהעולם הזה הוא אשליה. ואז כתבתי גם ספר על זה, יש לי ספר שנמכר באמזון, זה נקרא World of Illusion. בעצם מסביר את הקונספט הזה, שכמה העולם הזה הוא לא אמיתי. אופה. כן, טוב, זה מעניין למה היא עושה את זה. כנראה שיש לה capacity. בסטינג, כי זה לא הכרטיס זיכרון, כי היא מצלמת עוד פעם. אתה מבין? אז בקיצור, let's wrap it up, כי אני יכול לדבר איתך פה יומיים עכשיו. זה חשוב. בפודקאסט שלי, זה הרעיון. אתה רואה, כי עכשיו היא מצלמת, זה לא עניין של ה-SD card. אז כנראה משהו בסטינג, פתאום, אתה יודע. זה עניין של הסטינג שהיא בטח איזה סייב, אתה יודע, battery או משהו כזה, למרות שזה גם היא battery, שמחובר לחשמל, אבל אני אעשה את זה, טוב שאני אעשה את זה. זה לך איזה צ'ייסר. לא, אני לא ישן בלילה. זה. anyways, עברתי דברים, אחי. דברים כאילו מדהימים. פשוט מדהימים. וזה הביא אותי לאן שאני נמצא היום, אתה מבין? היום אני נמצא במצב שאני כתבתי 2 ספרים. ספר אחד נקרא World of Illusion, ספר השני נקרא Epic Life Mastery. פתחתי את הפודקאסט, The Uzi Modest Experience, והתחלתי לייצר תכנים כל יום. לפני 3 שבועות, משהו כזה 3, אולי 4 שבועות, החלטתי גם לייצר תכנים בעברית. מכיוון שאמא שלי, אמר לי בטלפון, עוזי, אני רואה את הוידאוים שלך. אמא שלי אומרת לי, אני רואה את הוידאוים שלך כל יום. אני לא מבינה מה אתה אומר. היא לא מבינה, היא לא טובה באנגלית. אמרתי, את יודעת מה, אמא? אני עכשיו אתחיל לעשות סרטונים בעברית. כן, עם תרגום לאנגלית. לא, אני עושה גם בעברית וגם באנגלית. אוקיי. אני עושה בשתי השפות. בזכות ה-AI אני יכול לתרגם את הסקריפט בשנייה, ואז אני... של מה שאתה אומר. כן, של מה שאני אומר, ואז אני עושה עוד סרטון בעברית. כן. ובמטרה אחת בלבד. במטרה אחת. שאנשים יתחברו למשהו שהוא מעבר לאשליה הזאת, שנקרא העולם הזה, העולם הפיזי. העולם הפיזי הוא כל כך אשלייתי, זה הווילון של הווילון, יש את השיר הזה של הקדוש ברוך הוא, שאומרים בהסתרה שבהסתרה. בהסתרה שהסתרה, כן. זה ההסתרה של ההסתרה של ההסתרה. אתה מבין, אם אתה... בסדר, זה הפסיק שם. כן. אתה מבין, אם אתה באמת מבין שאתה נמצא פה בעולם, שזה הכל, זאת אומרת, זה אשליה, אחי. זה שאתה יושב שם וזה שאני יושב כאן, ואנחנו נראים כאילו כשתי דברים נפרדים, זה אשליה. כן. אנחנו התגלמות של דבר אחד,
שהקדוש ברוך הוא פשוט מביא אותו לעולם בשני ערוצים שונים, אבל זה דבר אחד. אתה יודע, זה כמו ים, שיש לך פתאום גל אחד צינור וגל אחד רגיל, אבל זה שני גלים. אתה יודע, שזה גל אחד. כן, זה שני גלים, אבל זה ים אחד. אבל זה ים אחד, כן. דוגמה מבין? יפה, דוגמה יפה. כן, איזה מישהי לא מזמן אומרת לי, תשמע, היא עשתה איזשהו טריפ, אתה יודע, ג'רני עם משרום וכאלה. היא אומרת לי, חיפשתי את בורא עולם ולא מצאתי. לא מצאתי, חיפשתי ולא הרגשתי את בורא עולם, הרגשתי אותו רק קצת, אבל לא הייתי בטוחה שזה שם. יצא לך משהו לעשות משהו מהסוג הזה? עשיתי פעם, כן. כמה פעמים. איוואסקה? עשיתי משהו אחר, זה סאספרס, ג'רניז כזה. אוקיי, כן, קיר. כן, עשיתי גם שרום, MDMA. סאספרס, אבל עם עצמך או... לא, בקבוצה, עם ג'רני. בסדר. כן, עם שמן. כן. מעניין, עושים סאספרס בסטאפ, כאילו, מעניין. היה לי חווה מטורפת עם סאספרס. סאספרס פצצה. לבד, באיזה מוטל. לבד, בחיים לא הייתי עושה לבד. מה, חיבקתי עצים. היה לי מדהים. זה גם היה אחד הימים שנפתחו כל כך הרבה דברים טובים, שוב, בעולם הפיזי, איך שהגעתי ל-LA. כן. גם סיפור מטורף, אבל אוקיי. כן, לא, תשמע, זה צריך לעשות את זה בקבוצה. הפעם האחרונה שעשיתי את זה, שילמתי לאיזה מישהי, $2,000, מישהי מומחית, היא היפנותרפיסט. עשיתי משהו מטורף, עשיתי כאילו 3 גרם של שרומס. אחי, וזה התפוצץ לי, אחי, כי אתה לא מבין. פתאום אני, אחי, סוגר את העיניים. קודם כל, הייתי בפחד, שבחיים לא היה לי פחד כזה, בגלל שזה היה בדיוק בזמן שהמלחמה התחילה, אוקטובר 7, ופתאום נכנסתי, אחי, פתאום אני בתוך המנהרות, הרגשתי שאני בתוך המנהרות בעזה, אני אומר לה, מה עשית לי? זה בטרי. אמרת לי, it's your fears, don't worry, let it go through you, let it go through you. אתה יודע, היא הייתה שם, הרגיעה אותי, וכל הפחדים האלה בסוף עברו ממני, אחי, ופתאום הגעתי למצב של מוות של האגו. זה אגו דאט. כן. כי פתאום, אתה יודע, כמו פיקסלים, התמזגתי לתוך היקום, פתאום כבר לא הייתי, פשוט כל מה שראיתי זה היה אני. הכל, העצים, השמש, הירח, הציפורים, הדשא, הכל, לא ראיתי את עצמי, ראיתי את עצמי בהכל. זו הייתה תחושה הכי מדהימה שהייתה לי בחיים. וואו. כן. מה הסטאפ? שאתה שוכב על איזה מיטה עם... שוכב על מיטה עם אוזניות. עם אוזניות. כן, ומוזיקה כאילו שמעיפה אותך, ו3 שעות אחרי היא נותנת לך טיפה MDMA. מה? כן. אחרי 3 גרם פטריות באיזה אחרי 3 גרם פטריות, לא, היא טוחנת לך את זה, היא מביאה מטחנה, טוחנת לך את זה, אתה שותה את זה כזה בשלוק. ואחרי זה 3 שעות שאתה כולך זה, פתאום אתה נרגע, אתה כאילו, כל הפחדים עוברים. באיזשהו שלב אני רואה את עצמי עומד על הכותל ככה, ניצחון, כאילו בתנועה של ניצחון, כאילו ידעתי שאנחנו מנצחים. כן. וואו. אמרתי לה, I got over all my fears. I fear nothing. הגעתי למצב, אמרתי, I fear nothing. אחרי כמה זמן ניתן לך טיפה של... אחרי זה 3 שעות כזה. אחרי 3 שעות ניתן לי טיפה MDMA, ופתאום... MDMA או LSD? MDMA. MDMA? כן. וואו. ואז נפתח לי הלב, אחי. וואו. הייתי פתאום גם, כי נכנסתי קטע של אהבה. עשתה כאילו חיבור של המוח כזה. אחי, התקשרתי לאקסיט שלי אחרי זה, אמרתי לה, תשמעי, בואי נסתדר, אז בשטויות. וואו. זה אקס וייף שלי, יש לנו ילדות ביחד. יואו. מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה טוב. אני חושב שזה טוב, אבל זה צריך לעשות את זה או בפעם בלייפטיים. כן. אתה מבין? כי אני הרגשתי שאחרי הג'רני הזה, I'm good for a lifetime. כן. I'm good. לא נראה לי שאני אעשה את זה עוד. יש הרבה אנשים שאני, אתה יודע, מהסביבה שלי, שאני כאילו בדיונים איתם על הדבר הזה, שאני, אתה יודע, פעם בחודשיים, פעם בחודש טקס, ילדים, אני אומר כאילו, כפרה, נראה לי לא הבנת את הרעיון. זה הורס את המוח, לא הבנת את הרעיון. לא הבנת את הרעיון, זה באמת לייפטיים כזה. האישה הזאת שהייתי איתה, ששילמתי לה, נפגשתי איתה איזה 3 פעמים לפני הג'רני. ובכל פעם שנפגשנו, זה היה כמו איזשהו טיפול, היא היפנותרפיסט, היא עשה לי כל מיני היפנוזות, עשינו אינטנשן, כתבתי בדיוק מה אני רוצה להשיג מזה.
ותוך כדי הג'רני היא הזכירה לי את האינטנשן. על מה היה ההיפנותרפי? כאילו, למה באת אליה? באתי לה, אמרתי לה, אני רוצה לפתוח קצת, להצליח יותר בביזנס, להיות יותר פרודקטיבי, לשפר את המערכות יחסים שלי, למצוא את האישה שלי, להתחבר יותר לבורא עולם. אתה יודע, היו לי כמה אינטנשן שרציתי לעשות שם. ותוך כדי התהליך, היא הייתה שואלת אותי שאלות, ואז היא הייתה מזכירה לי את האינטנשן, ואז הייתי מתחבר לאינטנשן בתוך הג'רני, וזה הופך לך ריווייר, אתה יודע, אחר. כשאתה עושה את זה בכוונות מסוימות ובצורה מסודרת, אז אתה מקבל באמת בנפיט מזה, אתה לא סתם כאילו, אתה יודע, באיזה מסיבת טרנס. כן, כן, כן. מסיבת טרנס אנשים נסרטים. כן. לא, יש כאלה שגם עושים את זה בדיוק בשביל הכוונות האלה, אבל הם עושים את זה פשוט אופן. כאילו, באופן כזה שהוא כל חודש, כל זה, כן. כאילו, אני צמא לרוחניות, אני לא משיג את זה ביום יום בעבודה הקשה, שזה העבודה, לדעתי, לעניות דעתי, היום. שוב, במקום שאני נמצא, אני חושב, הגעת מצאת, כזה, של תעשה את העבודה, זה לא אמור להיות, אני לא זוכר באיזה מאמר ראיתי את זה, יכול להיות של בעל השמיים, שהוא קורא לזה מציצנים. שכאילו אני ממשיך אור, כן. שאני לא ראוי לו באיזשהו מקום, והטייק שלי גם על פלופים, או אנשים שמתפלפים. כן, אבל תראה, לדוגמה, אם אתה מרגיש תקוע באיזשהו אזור בחיים, יש איזה אזור בחיים אתה מרגיש תקוע. לחיים. זה מה שאני חושב שזה התפארת. זאת אומרת, בכל דבר יש טוב ורע, למצוא איך אתה באמת עושה את זה, אבל שוב, זה הבלנס, כאילו, כמו שאתה מספר, זה סוג של בלנס. לעשות את זה כל חודש, חודשיים, doesn't make sense. אתה מאבד את עצמך, לא טוב. לא יודע, זה כאילו... אני ממליץ פעם בחיים עכשיו, למי שיש לו... שאנשים, אתה יודע, עושים את זה עם תהילים וזה, וכאילו, כזה, אתה מכיר את הצצנה הזאת? מישהו קורא תהילים בלי שמות, לא. אבל כן. לא משנה. זה מישהי, יש לה בבית, היא עושה כל שבוע. ישראלית. שהיא עושה, היא גם עושה? לא. מדריכה את זה. כן. כן. בעלה אבל עושה. בעלה עושה ומתחבר עם אנשים. וואו. כן. אנשים שם באים לך עם איזה קטע של ישראלים. אנשים באים לך עם טליטות, בא שם איזה מוזיקאי, התחיל לכתוב מוזיקה, הקדוש ברוך הוא, וכולם נכנסים לפחד של, אתה יודע, רוצים להתחבר. אבל זה לא הדרך, הדרך זה, אתה יודע, יש לי איזשהו מחסום שאני מרגיש שיש לי איזה בלוקאג' בחיים, אם זה בזוגיות, אם זה בביזנס, אם זה אני רוצה להשיג יותר, אני רוצה פתיחת המוחין, אתה מבין? אז אתה עושה את האינטנשן ואז זה עושה לך את זה. אתה יודע, אחרי שעשיתי את הג'רני, תוך, אני חושב, 3-4 חודשים אחרי זה הוצאתי עוד ספר. הספר הראשון שהוצאתי, לקח לי אולי איזה 2 להוציא אותו. עשיתי את הג'רני, תוך 4 חודשים הוצאתי עוד ספר. כאילו, משהו מטורף, הייתי יושב כאילו בבית. מעניין. אבל גם הראשון תמיד לוקח יותר, כאילו, הבנת את הקונספט, יותר מיומן. לא, אבל לא רק זה, זה פתאום פתח לי דברים. אני חושב שזה קשור מאוד לזה? ברור, פתאום זה פתח לי איזה משהו, כאילו, רציתי, אתה יודע, משהו זה הרע מתוכי, אתה יודע, בספר שלי השני היה מבוסס בעצם על הפודקאסט. מה שעשיתי, ואני אגלה לך גם סוד. איך אתה גם יכול לעשות ספר בקלות? עשיתי אולי כמעט איזה 100 פרקים של פודקאסט. ומתוך ה100 פרקים האלה לקחתי את ה15 פרקים הכי טובים, עם האורחים הכי פצצות, עם השיחות הכי... אתה עדיין מקליט? כן. לא ידעתי, חשבתי שהפסקנו. אני על האודיו. האודיו עדיין... האודיו עדיין מקליט? נשדר ונגיד שהפסיק המצלמה, פודקאסט ראשון, אנחנו עושים טסטים, אנחנו הכי אותנטיים שיש. מה שקרה פה קרה. אני כבר ב10 דקות האחרונות חשבתי שאנחנו כבר לא מקליטים. הכי טוב. אוקיי. אז לקחתי את ה15 פרקים הכי טובים מהפודקאסט, וכל פרק כתבתי עליו בעצם פרק בספר. ואז יצא לי ספר עם 15 פרקים פצצות, כאילו. וואו. וקראתי לזה Epic Life Mastery. אתה יודע, ישבתי שם עם אנשים סטייל טוני רובנס, אמרתי לך עם הרב מניס פרידמן, עם... עוד איזה מישהו שהוציא איזושהי תוכנית דיאטה ומחר ב$100 מיליון. אנשים מדהימים,
מדהימים שהגיעו לי לשם. אבל הייתי יושב על זה, אחי. כאילו, הייתי קם בבוקר, במקום, אתה יודע, להתעסק בקונסטרקשן, הייתי שולח לאנשים אימיילים, would you come to join my podcast, אתה יודע, stuff like that, והייתי כל הזמן כאילו מחכה לתשובות, הייתי שולח להם הודעות באינסטגרם, שולח להם הודעות הייתי מחפש את כל הסושיאל מדיה שלהם, ושולח להם הודעות בכל הסושיאל מדיה, עד שהם היו עונים לי. ויש כאלה שמתעלמים ממך, כאילו לא רואים אותך בעיניים, ויש כאלה שפתאום אומרים, אוקיי, סבבה, וואלה, בוא נקבע. אתה אומר, וואו, אתה יודע שמניס פרידמן אמר לי, בוא נקבע, אמרתי, בוא נאמר, זה חלום. ממש. מניס פרידמן, אחי, זה בן אדם שיש לו מיליוני עוקבים, כן. מיליארדי צפיות. כן. מה, ומי אני? אני התחלתי פודקאסט בבית. אתה יודע שהוא הרב הכי נצפה ביוטיוב? כן, מניס הוא נאמבר פרידמן, 1, כן. הרב הכי נצפה ביוטיוב. איך אתה מנהל את זה עם הקונסטרקשן? תשמע, זה קצת גרה לי מהקונסטרקשן, אבל... כן, אתה חושב שגרה? כן, כי לא, אתה יודע, אם אתה לא משקיע במשהו, אז הוא לא יניב כמו שאתה רוצה, אבל מה, היו לי ניסים. זה מה שאני אומר, כי יש כאילו, אם אני הולך עם הפולפילמנט, דווקא כן, דברים היה כן לי זורמים. ניסים. פתאום, אתה יודע, פתאום השגתי איזה פרויקט של איזה 300,000 שקל, דולר. 300,000 דולר, מאיזו הודעה שראיתי בוואטסאפ של איזה מישהי. סתם, שלחתי לה הודעה, אמרתי לה, כן, אני יכול לעזור לך, אתה יודע, הלכתי לה הביתה, מפה לשם, אחי, עשיתי להם את כל הבית. סידר אותי לשנה. וואו. כאילו, הפרויקט הזה סידר אותי לשנה, ואז הייתי יכול כאילו להתעסק בפודקאסט וזה, והייתי שולח את האנשים. אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, אחי, זה... אי אפשר לתאר, כשאתה מתעסק בדברים שהם... שאתה אמור. שאתה ממש רוצה לחבר. כן. ואתה יודע, כאילו, הדברים האמיתיים שנפלתי בהם, זה היה העניין של הברית, אני אגיד לך תכלס. כי, אתה יודע, אתה נהיה קצת פופולרי, אז פתאום שולחות לך בחורות הודעות, וזה, יאללה, בוא לדייט, וטטטה, ואני רווק, גרוש, כן. ואתה נופל פה ושם. והרגשתי שזה פשוט מושך אותי אחורה, אחי. אתה יודע, אתה מתקדם שנתיים, פתאום איזה מישהי מושכת אותך אחורה 3. ברמה הזאת? ברמה, אז אחי, אתה לא יודע מה זה הנזק הזה של הברית, אתה לא יודע מה זה הנזק הזה, אחי, אם הייתי יכול... אחי, אני היום הייתי יכול להיות, אני לא צוחק איתך, מיליארדר. מיליארדר, אם הייתי שומר על הברית, כמו שצריך, מגיל 23, בוא נגיד שהתחלתי ללמוד זוהר. אני אהיה מיליארדר, אבל בוא נגיד, היום אני יודע את זה, היום אני מבין, היום אני גם מכוון, כאילו היום אם אני יוצא עם מישהי זה רק למטרת החתונה, אני לא מבזבז את הזמן יותר. שמירת נגיעה, כל הדברים האלה, איפה אתה מונח? פחות בקטע של שמירת נגיעה, אבל יותר... סקס מה? סקס לא, זה הקטע. לדוגמה, היה לי... עד החתונה. כן, עד החתונה. היה לי איזה דייט לאחרונה, עם איזה מישהי, לגור וזה, איך אתה חושב על זה? לגור עם מישהי, כאילו נגיד... לא, מה פתאום? כלום, אין את זה. אם היא לא אשתך, היא לא נכנסת הביתה. אין. מה זה לגור? אהבתי. לגור זהו. אתה נופל. נכון. אתה הופך להיות העבד של היצר, והוא ינצל אותך, והפוטנציאל שלך יידחה בעוד כמה שנים. אתה מבין? ויהיה לך עוד ניסויים ועוד תהיות ועוד לקחים ללמוד. למה? אתה יודע, אתה באיזשהו שלב אתה רוצה להגיד, די כבר, למדתי, לא רוצה יותר לקחים, לא רוצה לסבול יותר, לא רוצה שיוורון לב. זה שיוורון לב, אחי, יש מחיר לדברים. כן. אז אתה נהנה ערב, 2, 3, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אבל יש מחיר. אתה משלם פול פרייס. ויותר. כי זה הפוטנציאל שלך, זה הגדילה שלך. זה הגדילה שלך, אתה מבין? העניין הוא כזה, העניין הוא שהקדוש ברוך הוא ברא מערכת זאת אומרת שזה אף פעם לא מאוחר מדי. התשובה שהיא באה מתוך אהבה אמיתית, מתוך כוונה אמיתית, מתוך כנות אמיתית, היא הופכת את כל החטאים לזכויות. אבל היא חייבת לבוא מתוך איזושהי אהבה ומתוך כנות ומתוך אמת. כן. שפעם מהבפנוכו של הבפנוכו, ואז כל השטויות שעשית הופכים לך לזכויות. אתה מבין? וזה קשה תשובה כזאת, כי בתשובה כזאת אתה לא חוזר אחורה. אז רבי נחמן אומר שזה כאילו, זה הרגע שבשבילו הגעת. כאילו, רגע אחד כזה של כנות עד הסוף. ואני מבטיח לך, אתה תראה, ברגע שתשים את עצמך שם בחוץ, ובחורות תראו את הפרצוף היפה שלך, אתה בחור יפה, עיניים יפות, שיער, בחורות תראו אותך, פתאום 1,000 צפיות, 2,000 צפיות, 3,000, פתאום 10,000,
אתה יודע, זה התחיל אצלי בדף פייסבוק, 50 עוקבים, פתאום 38,000. זה היה 42, זה ירד, כי לא יצרתי תוכן תקופה. ובחורות שולחות לך הודעות, ואחת יותר יפה מהשנייה, ואחת יותר מושכת מהשנייה. והן לא רוצות כלום, הן רק רוצות אותך. לא רוצות את הכסף שלך, לא רוצות את זה, רוצות אותך, את הזמן שלך, את האטנשן שלך. ושוב פעם, מדובר פה על האנרגיה הכי חזקה בעולם. האנרגיה המינית, הספירת יסוד הזה, זה האנרגיה הכי חזקה שיש. זאת אומרת, יש 3 דברים שאדם באמת, 3 פיתויים עיקריים שיש לאדם, שזה אכילה, ממון ומיניות. הרעיות. ומתוך 3, המיניות זה הכי קשה. היצר הזה, הוא הכי קשה. כי אוכל, בסדר, אתה יכול לאכול, די כבר, כמה אפשר לאכול סטייקים, כמה אפשר לאכול זה, אנשים גם משמינים, כבר לא בא להם לאכול. ממון, אתה יכול גם, אוקיי, עשיתי כבר 1,000,000, 2, 3, די. אוקיי, עכשיו מה עכשיו? אבל היצר המיני, זה לא משנה כמה כסף יהיה לך, עשיר, עני, היא פותחת לך את הדלת, דופקת בדלת, אתה רואה אותה, עומדת עם מחשוף, אתה נופל, אתה יכול ליפול בזה. ופה פה הסוד, זה הכל. עכשיו, העניין הוא כזה, העניין הוא באמת, אם אתה רוצה לפתור את הבעיה הזאת, אחת ולתמיד, ובאמת לעלות על הגל של הפול פוטנציאל שלך, אל תדבר עם מישהו, אם אתה לא רואה אפילו פוטנציאל לחתונה. כן. זאת אומרת, אל תבזבז שנייה או דקה. ויבואו לך בחורות יפות וזה, אבל אם אתה רואה באופי... מעניין אותי, כי אתה אומר, כי התוכן הוא מאוד רוחני. אז אתה אומר, הרבה בחורות שולחות לי הודעות. הן לא רוחניות? הן לא מאמינות אתה יודע, בתוכן הזה שאתה אומר? הן רוחניות, הן נמשכו אליך בגלל שאתה משדר כן, איזשהו... עומק, יש עומק. אתה משדר איזשהו authority, אתה משדר איזשהו משהו שגורם להם להרגיש נוח, גורם להם להרגיש safe. He knows. כן, he knows. He's not gonna, you know, cheat on me. He's not gonna screw me over. אז מכל אלה לא היה... He's not gonna lie to me. פוטנציאל? כאילו לא היה מישהו פוטנציאל? היה, אבל... של היא אומרת לך, לא. לא, אנחנו... תראה, היה לי תקופה שהייתי די בטראומה מהניסויים שהיו לי. הייתה תקופה שלא רציתי, פשוט לא רציתי. לא רציתי, כאילו לא היה אכפת לי. לא רצית מה? לא רציתי להתחתן. אוקיי, אבל בחורות כן? כן. חברות כן, בחורות כן. חזרתי כאילו, הייתי הולך שומר שבת וזה, אבל הייתה לי חברה. כן. כמו ברגיל. כן, כן. אבל אז התחלתי להרגיש, אתה יודע, אחרי שאתה מפסיד $100,000 פתאום בבורסה, או אחרי שאתה, אתה יודע, פתאום מפסיד איזה פרויקט של כמה מאות אלפים, אחרי שאתה משלם כל כך הרבה מחירים, שאתה יודע שזה קשור לזה. ואתה יודע שזה קשור לזה. עכשיו, לא רק זה, היה לי תיק של קריפטו, אחי, ברגע שהיא הייתה יוצאת מהבית אחרי whatever, הייתי פותח את הקריפט של הקריפטו, חושך בעיניים. וברגע שהייתי עושה ההפך, זאת אומרת, הייתי אומר, זהו, עכשיו אני לא, די, הולך למקווה, מתפלל, מתאר את עצמי, קם בבוקר, מסתכל על התיק, וואו, איזה יופי. וברגע... זה זכות שהוא מראה לך את זה בפנים. וברגע שאתה ואני אומר לך שוב פעם, זה המבחן. המבחן שלך מתחיל ברגע שאתה אומר, אני רוצה להתאר. אני רוצה להתאר, ואז אתה הולך למקווה, ואתה מתפלל, ואתה מבקש סליחה, ואתה אומר לבורא עולם, זהו, אני עכשיו לא אעשה את השטויות האלה יותר, אני אחכה לאישה שלי, אני רוצה את הדבר האמיתי, אז פתאום היא באה, דופקת לך בדלת, ועם הכי פיתויים שיש. עם הכי פיתויים, וגם אם אתה מדבר איתה בטלפון, זה גם הקטע של נשים, אסור לדבר איתם יותר מדי בטלפון. יש נשים שאני קורא להם אוכלות גברים. אוכלות גברים. זאת אומרת, היא תדבר איתך בטלפון, היא פתאום משנה את הטון דיבור שלה, אומרת לך איזה מילה 2, ופתאום אתה זרמים, ואתה אומר, איפה את? אתה שוכח מי אתה. אשכרה. אסור אפילו לדבר איתם. זה הגדרים. זה הגדרים.
זה חז"ל מה שאמרו לנו, אתה יודע, נגיד, להרים עט בשבת זה לא אסור, אסור לך לכתוב, אבל זה מוקצה. כאילו, אסור לך להרים את העט, זה הגדר, ככה אני מבין גדר, כי זה, אתה יודע, זה כמו לראות משהו שיביא אותך, כאילו, כבר נפלת, פתחת את האתר, זהו. משם להתגבר על זה, סיכוי, אחוזים, 0 נקודה משהו. זהו, העניין הוא שאתה צריך גם להכיר את עצמך ולדעת לא ליפול. לא ליפול. כן. זה מלחמה שהיא... תקשיב, יש לי חבר שניתק את הווי-פיי בבית. הוא יוצא לעבוד בבתי קפה. לפעמים בא אליי כאילו לפתוח את הווי-פיי, כדי לעבוד. כי הוא יודע שאם יש לו ווי-פיי בבית, זה הרמה של הגדרים שהוא שם לעצמו, כי הוא מכיר את עצמו. אפשר לפורנו. כן, ואני הכי מכבד, כן, אני אומר, וואו, זה כמו, אתה יודע, בן אדם שרוצה להפסיק לאכול מתוק, אז כל ארון שהוא יפתח וראה קיטקאט או דברים כזה, כן, אז הוא רואה את זה, זה עוד יותר קשה לו, אז אני מאוד מסכים עם זה, בן אדם שלא רוצה לעשן. זה הורס את הנשמה, הוא הורס את הנשמה. נשמה בוכה צועקת כשבן אדם רואה פורנו, זה דבר ממש ממש נורא. זה אחת הבעיות הכי קשות היום. כל כך זמין. זה כל כך available, כל כך available. אתה כבר פותח את הפלאפון, בום, אתה כבר... וגם הכי, כאילו, אתה עם עצמך... אומר לך, זה איכשהו קשור לפרשת השבוע, וזה איכשהו קשור גם לסרטון שעשיתי היום. אני אראה לך אותו, אם אתה רוצה. הסרטון שעשיתי היום. איפה הפלאפון? ראיתי אותו איזה 5 דקות לפני שהגענו. דיברת על יסוד. ראית את הסרטון שלי האחרון? ראיתי ממש בסיום הכלא, אמרתי בוא נפתח, כן, העליתי אותו ממש שעה לפני שהגעתי לכאן. אשכרה. כן, העליתי אותו, הוא חדש. והעליתי אותו לערוץ העברית, פתחתי את הדף פייסבוק בעברית לפני 2-3 שבועות, והוא פתאום, אתה יודע, התפוצץ שם, קליפים כאילו, ואנשים שולחים לי... אוקיי, ראיתי באנגלית, לא ראיתי בעברית. אוקיי, אז ראית גם באנגלית, בסדר. כן, ראיתי את האנגלית, לא ראיתי את העברית. אני יותר מתרגש מהערוצים שפתחתי בעברית, כי שם אתה מדבר עם אנשים, אתה יודע, בשפה שלנו. כן, זה יותר תכלסי, נכון? זה כאילו לייר יותר קרוב כן, אתה יודע, אנשים שם, אתה יודע... זה בפייסבוק אתה מדבר? או בפייסבוק ובטיקטוק פתחתי בעברית. ואינסטגרם מה? עוד לא פתחתי בעברית. אינסטגרם יש לי רק באנגלית. אבל יש לך אחד באנגלית. כן, יש לי איזה 7,000 פלוס עוקבים באינסטגרם, בטיקטוק יש לי 5,000 ומשהו, שלפני שבוע שברתי את מחסום ה-5,000, וזה עולה, ברוך השם, כל יום מתווספים עוד 2, 3, 5, 7, 8. וזה באנגלית או בעברית? באנגלית. באנגלית. בעברית, התחלתי אותו לפני, ממש, אמרתי לך, 3 שבועות, התחלתי כאילו מאפס, לא הזמנתי אף אחד, פשוט התחלתי לעשות סרטונים, לא הזמנתי אף אחד מהחברים שלי, כי אתה יודע שיש עניין, ואתה תרגיש את זה, ברגע שאתה מתחיל לייצר תכנים, פתאום אתה רואה שהחברים הכי טובים שלך, המשפחה שלך, האנשים שגדלת איתם, החברים שלך מהקהילה, מתעלמים מהתכנים שלך. לא מפרגנים. לא מפרגנים. ואז אתה אומר, אתה יודע מה? איך אתה מסביר את זה? זה פשוט. הם מכירים אותך בגרסה אחרת שלך. הם לא מכירים את הגרסה שלך עכשיו של אורי המשפיע. אורי המשפיען. הם לא ומבחינתם אתה תמיד תהיה אורי שהיית פעם. אתה מבין? אז בראש, פתאום רואים, אורי עכשיו נהיה משפיען, אז כאילו משהו לא מסתדר להם שם. מעניין. משהו לא מסתדר להם, כי הם לא, זה לא, אורי הוא לא משפיען, אורי הוא, אתה מבין? והיה איזשהו קטע באיזשהו שלב, אמרתי, בונה, למה אתם לא מפרגנים? כאילו, ואז הבנתי את זה, כי הם שוכרים אותי כעוזי שהקונטרקטור, באיזה משבצת. עוזי, כן, באיזה משבצת. לא עוזי עכשיו המשפיען שרוצה לפרוץ למיליונים להשפיע על מיליונים. ואז זה דווקא עודד אותי יותר. במקום כאילו לבוא להגיד, בוא'נה, הם לא... ההפך, עכשיו אני נותן, לא מזמין אותם עכשיו. הערוצים החדשים לא מזמין אותם. טוב, זה דלק טוב, תכלס. בדיוק, לא מזמין אותם, לא רוצה אף אחד שאני מכיר. רוצה כולם שאני אהיה אנשים זרים, שיראו את הגרסה שלי עכשיו, מי שאני עכשיו, שיכירו אותי כרגע. כן. מי שאני היום. That's it. לא רוצה אף אחד חדש, כאילו שמכיר אותי מלפני. ותשמע, אחי, אני הייתי גבאי 10 שנים בסולה. וואלה. כן. לפני ג'רמי כאילו, ביחד מה? לא. יש 3 נכון, מניינים. בשטיבל. בשטיבל. וואלה. 10 שנים הייתי גבאי שם. וואלה.
ואז אמרתי, תשמע, בוא 10 שנים, עשיתי שליחות, זו הייתה שליחות. כן. איך זה להיות גבאי? זה אחלה, זה כיף. תראה, התחלתי... זה אנרג'י קונסיומינג, זה טיים קונסיומינג. כן. שטוב, ההשפעה. אבל דרך אגב, אני כאילו לא פרשתי, אבל אני באתי לרב, אמרתי לו, תשמע, הרב... זית. כן, אמרתי לו, 10 שנים, אני רוצה כבר לשבת קצת עם חברים בשבת, כאילו... כן. היה שם איזה מישהו שיכול כאילו להחליף אותי, הרגשתי שלא צריכים אותי ממש. כי הרי שליחות, כשאתה בא לשליחות, אתה אומר, אתה צריך להרגיש שאתה צריכים אותך. כן, נכון. זה העניין של שליחות. אתה אומר, בוא'נה, אני לדוגמה היום, כשאני מייצר תכנים, אני יודע שצריכים אותי, למה? כי אני יודע שרוב העולם מנותקים. רוב העולם מנותקים מעצמם. הרי ברור העולם הוא לא בחוץ, ברור העולם הוא בפנים. ברגע שאתה מראה לבן אדם מי הוא, אתה מזכיר לו קצת מי הוא. וזה כל מה שאני עושה. מזכיר לאנשים מי הם. אנשים חושבים שהם סתם אנשים רגילים שבאו לעולם לעשות whatever. כן. אז שם הרגשת שאתה פחות משפיע כרגע. הרגשתי פחות משפיע, פחות צריכים אותי. פחות צריכים, כן. כן, לא חובה לי להיות שם. אם אני לא בא, לא קרה כלום. זה הפעם שהתחלתי להיות שם, אם לא הייתי בא, לא היה מניין. לא היה מניין, אנשים היו כאילו הולכים, משתגעים, איפה, מה, אז הייתי חייב לבוא, כי צריכים אותי וזה. היום, אם אני בא, לא בא, יש מניין. לא משנה. היית בתקופה של ירדן? זה ירדן. אני לא זוכר את השם המשפחה שלה. היום הוא איתנו בבית משיח. לא, אבל כשאני התחלתי את ה... הוא היה הרבה בשטיבל. כשאני התחלתי את השטיבל, ביחד עם עוד כמה חבר'ה, והתחלתי להיות שם הגבאי, זה בדיוק יונתן אבוסרה התחיל את המניין הספרדי. וואלה. באותו זמן התחלנו, כאילו. והמניין הספרדי גדל מדהים. שזה כמה זמן? זה 10 שנים. 10 שנים? כן. אשכרה. 10-11 שנים, משהו כזה. וואו. כן. והמניין הספרדי גדל מדהים. אבל גם השטיבל היום זה גם, זה... כן, ראיתי, המון אנשים. כן, זה נהיה כוח. אבל היום אני יכול, אתה יודע, להתפלל מוקדם, להתפלל נץ, פתאום יש איזה אירוע של חבר בבית כנסת אחר, אני יכול ללכת, אני לא מרגיש עכשיו אשמה. חויב, כן. כן. והרב כאילו מאוד מאוד העריך את זה, והוא קנה לי מתנה מדהימה. אמר לי, תשמע, אתה השקעת, איפה שמגיע תודה, אני חייב לתת אותה. קראת טוב. כן, קראת טוב, הוא אומר, יש את העניין, והוא קנה לי כוס קידוש מכסף טהור, עבודת יד, אני חושב שזה היה לו איזה $1,000. וואו. כן, משהו מדהים. אמרתי, הוא רב מיוחד. עם הדגשה, עוזי, תודה, וזה, אנחנו אוהבים אותך. וואו. וגם הציג את זה לפני כל הקהילה, והודע לי כזה לפני כל הקהילה, ואמרתי, זה תהיה הכוס שלי, כוס קידוש שנשתמש בה, כל עוד שאני פה על הכדור הארץ הזה. אשכרה. זה הכוס קידוש שלי מעכשיו והלאה. כן, וזה כיף לתת, אבל אתה צריך לדעת שאתה פה בשליחות, יש לך פה שליחות, כן. והשליחות שלך היא תמיד להשפיע טוב על הבריות. זה חייב להיות בגלל להשפיע טוב על הבריות, זה אף פעם לא קשור אליך. חייב להיות, זה קשור לבריות, לזולת. בכל מה שאתה עושה, אתה מבין? זה חייב להשפיע טוב על הבריות, ואתה צריך לבוא להגיד איפה צריכים אותי, מי צריך אותי? מי צריך אותי? לא מה אני צריך, מי צריך אותי? איפה צריכים אותי הכי הרבה? אתה יודע, שעברתי שאני כותב אותך, שעברתי לפה, כל הרעיון היה, אתה יודע, מאוד התחברתי לסולה. אז חלק מהחזרה בתשובה, גלית ושלומי, אתה יודע, מאוד עזרו בתהליך הזה, והיא ידעה שאני רוצה לשמור שבת, ואתה יודע, בהתחלה זה התחיל כאילו, אני לא עושה, אין טלפון, אין זה, אש שהיה הכי לא בעיה שיש. טלפון, התחלתי עם טלפון, בלי טלפון. אבל אמרתי, יש לי ידידה שהיא שמרה 8 חודשים שבת, מאוד רוחנית, מאוד זוהר וגם כאלה וזה, 8 חודשים, לא היה לה בית כנסת קרוב ליד הבית, אז הלכה למעשה היא יושבת יום שישי בערב, קידוש עם עצמה, אוכלת, אתה יודע, פיתה עם חומוס בחושך, ויום שבת היא בבית לבד, 8 חודשים, היום היא לא עושה כלום, שום דבר מזה. לומדת מאוד זה, אבל היא לא עושה, כאילו פרקטיס, לא עושה כלום. ויש הרבה עניינים בחזרה בתשובה שאני שם לב, ואני אומר, אוקיי, כאילו, אתה יודע, זה כמו, עכשיו אני הולך להתאמן, וזה נותן בראש, ואז אתה הולך 4 פעמים בשבוע לחדר כושר, אחרי חודשיים, זהו, חצי שנה.
אני שם לב שסמול בייטס, הרבי הרבה מדבר על זה, 2 מקרא, 1 כן. תרגום, 5 דקות ביום, שנה סיימת את החומש. יש משהו בדבר הזה של הלכה ביום. קטן, לא אוברוולמינג. עניין של קונסיסטנסי. ממש, וגם בקטנה שזה לא יהיה כאילו, זה יותר מדי, למה הקערה יכולה להתהפך יותר מדי, יצר כאילו מחכה, תעמיס על עצמך. ואחת השבתות היא אמרה לי, בוא, תעשה אצלנו, תשמור שבת כהלכתה, וזה כי מאוד רציתי, ואז הכירה אותי לסולה. בבניין שהם היו שם, אתה יודע, כזה חצי שבור, ואז הם היו מאחדים את המניין, והספרדיק וג'רמי, וכולם מקבלים אותי וזה. כן. פסט פורוורד. אז ככה הגעת דרכם? יפה. לסולה, כן. כן, גלית ממש לקחה אותי, אמרה לי, תכיר, ג'רמי, לאביטן, והתחברתי, אתה יודע, לאליהו ולני, וכאילו, היום חברים, היו יום שבת פה כולם. גם שלומי, גם גלית, כאילו, ריקודים של החיים. כשהם היו אז מערכים בתוך הבית, שהיה להם סך הכל 10 אנשים. אשכרה. כן, אני ישבתי שם. איזה יפה לראות את זה, כי אני את זה לא ראיתי. יש 50 אנשים בחוץ. הם גדלו מדהים, כן. מבערים ועניינים. אני עוד הייתי בתוך הבית, היינו יושבים בתוך הבית, 10 אנשים. אשכרה. כן. אז מה אני בא להגיד פה? בסולה, באמת, האנשים, אני מאוד התחברתי לספרדיק, לג'ונתן, לכולם, באמת. כאילו, חיבור... כן, זו קהילה מדהימה. יוסי, כאילו אנשים שאמרתי, וואו, רבי ג'ק, עד היום אנחנו בקשר וכאילו לומדים המון ביחד, ואני אומר, וואו, כאילו, כל כך רציתי לעבור לסולה, ושעברתי לפה, חשבתי על העניין הזה של ההשפעה. ואני, אתה יודע, היום מתפלא פה בבית משיח, בבית משיח, אני גם מת עליהם, וזה ישראלים, אני אגיד לך אמיתי, פחות כאילו, אין, מכור אליהם היום, אבל... לא יודע, משהו בסולה כזה יותר... יש שם משהו. יש משהו מיוחד. כן. אבל אז אמרתי לעצמי, איפה אתה יותר משפיע? הסולה די... אתה יודע, תמיד בכל מקום אתה יכול עוד, אבל אווירה טובה. כאילו, יש לי הרבה לקבל שזה גם טוב. אבל פה, שזה מקום די חדש, וצריך להקים אותו, ויש חובות, ויש עניינים, ויש זה, ואמרתי, אתה יודע, פתאום נתנו לי להיות חזן. אתה יודע, אני אומר, וואי, איזה התרגשות, איזה... אני אוהב את הדברים האלה. לא נכבה לכלים. בדברים האלה, וואלה, כן, מבחינת שליחות וזה, תן לי, אני אוהב את זה. יש משהו גם שאתה במעמד הזה, אז עכשיו פעם הבאה שאני אלך חזן, אז אני לומד ואני פותח ופלא יועץ והוא וזה, אני כאילו מתחזק עוד יותר. אז מהבחינה הזאת שאמרתי איפה אני יכול יותר להשפיע, היום אני מנהל להם, כאילו, חצי גבאי כזה, אני מנהל להם ספונסרים. אתה יודע, הם עושים ארוחות שישי, הבן אדם כאילו מביא את כל הקניות לשישי. אני רוצה לבוא להתפלל איתכם. תבוא. כן. מדהים. יום שבת, באמת. כן. אמא לה ואבא לה. עכשיו שאני קצת השתחררתי מהגבאות, אני יכול לבוא קצת להתפלל עם הספרדים. תבוא. ואז, אתה יודע, ניגשתי, ראיתי, אין נגיד סתם דוגמה ספונסר. עכשיו, אני לקחתי את זה מהסולה. אני רואה, אתה יודע, את ג'רמי, כל שבוע, הוא wants to sponsor, 360, זה. עכשיו, אני מדבר עם עוד אנשים. שאתם עושים גם ארוחה שלישית, לא? אתם עושים גם... עדיין לא עושים אצלנו סעודה שלישית. בספרד. בסולה עכשיו הם עושים. כן, בספרדי, כן. אז גם לזה ספונסר וזה. אבל ראיתי, הם פרסמו, אתה יודע, איזה מודעה כזאת. אנשים רואים את השם שלהם, לכבוד, לזכות, לעילוי נשמת, כל מיני דברים כאלה. אנשים משלמים. והיה לי הרבה שיחות עם ג'רמי שלקחתי ממנו רעיונות, שאמרתי לו, תשמע, כאילו אני בא, אני רואה, בוא הוא נותן, תקשיב, ברמה, קודם כל, שם יש בערך 40 אנשים, נגיד, יום שבת, אוקיי? וזה לא בופה, זה שולחן ארוך, שומע עוזי? שולחן ארוך, 40-50 אנשים, ושלושה מקסיקנים מגישים אוכל, ואני אומר לך, אוכל פגז, מסלמטק, מזה, כן, והוא תורם את האוכל, בצהריים מגיעים המון אנשים עניים לקחת, ונשאר המון אוכל, ואז מוציא את זה בשבת, והאוכל, אני אומר לך, פגז, כאילו חמין והכל, כאילו, יותר טוב, כאילו, אתה יודע, גם עניין ההגשה, שאתה יושב בשולחן וזה. עכשיו, הם לא חזקים באלכוהול. הם לא היו חזקים באלכוהול. אתה יודע, בסולה יש אווירה של בספרדיק לפחות. אבל זה אני לא אוהב כרגע בסולה. בגלל זה אני קצת, אתה יודע, לקחתי סטפ בק, הקטע של אלכוהול בסולה, זה יותר מדי, it's too much. כן. It's too much. אני חושב שיש משהו אתה יודע, לפחות הכמה צ'ייסרים האלה, של אחרי תפילה, שאנשים עושים לחיים, וגם אנשים שהם פחות קשורים, והבאתי חברים שהם כאילו אומרים, יש פה אווירה.
אתה יודע, דתל"ש, והוא אומר, כן. וואלה, תשמע, לפה אני מוכן להגיע, כי זה לא כבד. בכל מקרה, הוא לא לקח ספונסרים. כאילו, אתה יודע, פשוט תרומות רגילות, וזה, אני אומר לו, בונה, יש פה עוד הזדמנות לעשות, כאילו, לקח את הכסף ולשדרג את הבית כנסת, לעשות דברים, עמדת קפה שבורה, דברים כאלה, כאילו, שאפשר לפתח. מזה, בוא נפתח קבוצה. ועשינו, והבאתי, אתה יודע, יצרנו קסם גרפיקאית וזה, וכאילו, אנשים אוהבים את זה. תשמע, יש משהו שרשום השם שלך, זה לכבוד היום הולדת שלי, ההיא לכבוד הגרין קארד, ההיא עוד היה על הקדוש ברוך הוא, ההיא לעילוי נשמת משהו. זה כיף להשפיע, זה כיף לראות שאתה עושה דברים, ודברים משתנים. זה בדיוק, זה הנקודה. זאת אומרת, בן אדם לא שם, וזה נבלע באיזה חוב לחשמל, שהוא איזה, אתה יודע, 15-20 אלף דולר. אתה לא רואה שום שינוי בכנסת. פתאום אתה שם, אתה אומר, וואי, עכשיו יש אוכל מילני, יש אוכל מלידר, כאילו, אקסטרה, פתאום יש כמה בקבוקי וויסקי, יש יין, יש גבורצים, אתה יודע, דברים, אתה מביא כאילו... אז אתה מתפעל אצל בני בשבת לפעמים? כן. לא, כל יום, שחרית, זה הכל. ושבת? שבת בטח. גם אצל בני? כן, מנדי, כן. גם אצל בני. כן, פה באלקוט, כן, פיקו כן, רוברטסון. אני יודע איפה זה. כן, כן. והאווירה של החיים, ואתה רואה איך זה גודל. וכולם ישראלים שם, לא? הרוב ישראלים, כן. טוב, אחי, בוא נסגור את הפודקאסט של היום. כן, אפשר שעות. כן, בקטע של, תשמע, זה היה אחלה ספתח. כן. זה עולה, שתדע לך. כן. כן. אחלה שיעלה. זה עולה וזה יחתך בווידאו ונגיד הכל טוב. והנה כבר אני אומר. נעשה אפילו עוד. כן. בהמשך, כשאתה מעלה את זה, תשלח לי העתק, אני גם אעלה את זה לערוץ. הסושיאל מדיה שלי, אתה יודע, גם יכול לעזור לך. ואחי, הצלחה, בעזרת השם, בהצלחה רבה וגדולה, ומי ייתן, ובאמת, תגיע למימוש הפוטנציאל האמיתי שלך. אמן. אבל שזה יקרה מהר, בלי יותר מדי עיכובים, בלי יותר מדי חורים בדלי. אמן. מבין? וזהו, אני חושב שדיברנו היום על דברים מאוד מאוד חזקים, ממש ברומו של עולם. כן. זה, אני אגיד לך תכלס, מי שיקשיב לזה, זה ההתפתחות האישית הכי חזקה שיש בעולם. אין את זה, היום יבוא לך פסיכולוג, יגיד לך, אתה, היה לך ילדות וזה וזה וזה, אתה מסיים את הסשן, אתה הולך ותוקע מישהי. כן. ולא עשית כלום, אתה יודע, אנחנו מדברים תכלס. כן. תכלס, ומי שיתחבר לזה, ובאמת יישם את זה, ושגם אנחנו בעזרת השם ניישם, אחי, השמיים הם הגבול. כן, זה חשוב להגיד שאנחנו, לפחות שאני, בהרבה פעמים שאני מדבר, אני אומר לעצמי, כאילו, וגם למי שאני אומר את זה, אני אומר את זה לשנינו. כאילו, אני לא בא לתת איזה דרשה, אני מדבר איתך כמו שאני מדבר לעצמי במראה בבוקר. כל הסרטונים שאני עושה, אני כאילו מדבר לעצמי. לעצמי. כאילו, אני אומר את זה ואני אחדד את זה לעצמי, וזה שאני מוציא את זה במלכות, במילים ובזה, אני אומר את זה לעצמי כמעט יותר ממי שאני אומר את זה לבחוץ, ממש. אני לא עכשיו בא להגיד לאנשים אני צדיק, וכאילו, כן. אני לא... אני עדיין רווק. באכסדרה, כן. אתה יודע, כשאתה רווק אתה בסכנה. זה לא פשוט יותר. ממש. אבל בעזרת השם, בזכות הפודקאסט הזה, בזכות המודעות שהגענו אליה היום, נמצא את האנשים שלנו. בעזרת השם. וזהו, ונגיע לקדושה. בעזרת השם. ואז כל העניין הזה יהפוך למצוות, והכל יהפוך לשם טובים, ובאמת נממש את מה שצריך לממש. בעזרת השם. כן. כן, אני גם. חברים, רוצה להגיד לכם תודה שצפיתם, למי שיצפה, מחילה על כל הזה, אבל חייב לקפוץ למים ולעשות את זה הלאה בבאללה. גם אחרי הרבה טסטים, נחבא המצלמות, לפחות האודיו נשאר, אז אני מקווה שזה היה לתועלת, ואני לפחות נהניתי של החיים. אז תודה רבה לכם, שיהיה לילה טוב, ערב טוב, בוקר טוב, מאיפה שאתם לא בעולם. אוהב אתכם, ונתראה בפרק הבא.